Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. לפי התוכנית הבאה, חלוקת התפקידים, לא, אבל אני חושב כי אין זה נכון, הרי מבחינת סדר הזמנים זה לא ייתכן. כן, 1 במרס 41, כן, אז היה 2 ב-2, לישקה היה שם ראש מחלקה, כפי שמוכיחים המסמכים, ואז באה תוכנית לחלוקת תפקידים שלאחר 1 במרס 41, בתוכנית חדשה לחלוקת תפקידים, זה השתנה. הכינוי כנסיות ובנאות חופשית עבר מ-2 ב-1 ל-4 ב-3 ויהדות מ-2 ב-2 ל-4 ב-4. ובראשון לאוקטובר 43 התרחבו תפקידי 4 ב-4 והיא כוללת עכשיו ענייני יהודים, ענייני פינויים, חילוט רכוש אויב וביטול אזרחות. נכון? Jawohl, da wurde gemäß der Verordnung dieser Angelegenheiten vom Amt 2 zum Amt 4 übertragen. כן, אז בהתאם לתקנה ה-11 הועברו עניינים אלה ממשרד 2 למשרד 4. ולפי תו 55 בסוגריים 14, 1453 שלנו, כאשר התארגן מחדש ה-RSA ב-1 לאפריל 44, נמצאו בפיקודך 2 רפרטים, 4A קטן, כנסיות, ו4A 4B קטן, יהודים. מאורגנים יחד בקבוצה 4A4. Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. כן. אתה זוכר את הנושא של הסטריליזציות. Jawohl. כן, כמה ישיבות התקיימו בעניין זה? Es liegen 2 Protokolle vor und außerdem habe ich gelesen, dass nach der zweiten Sitzung noch eine dritte stattgefunden haben soll. Erinnern kann ich mich daran nicht. שום דבר. קיימים Nein, an die שני... dritte kann ich mich nicht erinnern. קיימים 2 פרוטוקולים, וקראתי כי אחר הישיבה השנייה התקיימה כביכול עוד ישיבה שלישית, אולם להיזכר בכך איני יכול. לאחר שאלה נוספת לא איני יכול להיזכר בכך. אתה הרצית באחת הישיבות? Nein, es war nicht meine Aufgabe. Hier hatten Nein, wird reichen. לא היה זה מתפקידי, כאן היועץ המשפטי לא יספיק. אני רוצה להגיד לך שבשתי הודעות אשר אומנם אינן בפני בית המשפט, אבל אני רוצה שתאשר או תכחיש אותן, אחת של בולה ואחת של בילפינגר, נאמר שאתה ישבת ראש. Ich habe nie den Vorsitz geführt. Ich war ja in der ersten Besprechung nicht einmal zugegen gewesen.
מעולם לא ישבתי בראש, בישיבה הראשונה אפילו לא נכחתי. Da muss auf jeden Fall Billfinger den Vorsitz geführt haben, nicht aber jemand von 4B4, denn von 4B4 war laut Protokoll und Anwesenheitsliste ja niemand zugegen gewesen. כאן בכל אופן צריך היה לשבת בראש בילפינגר ולא איש 4B4, כי מטעם 4B4 הלא לא נכח איש, הן לפי הפרוטוקול והן לפי רשימת הנוכחים. אנחנו כבר שמענו את כל הדבר הזה שבשלישי למרץ 42 הייתה עוד ישיבה בבניין ושבה כן נוכחת. אינני רוצה להיכנס לכל העניין הזה. אני שואל אותך, האם נכון שאתה היית נוכח בתחילת הישיבה, נכנסת אליה מפעם לפעם? Nein, dann wäre ich auf jeden Fall in die Anwesenheitsliste aufgenommen worden, zumal ich sie ja gar nicht abdiktiert hat, sondern irgendjemand anderes das Protokoll diktiert hat. לא, כי אז בוודאי היו על כל פנים מכלילים אותי ברשימת הנוכחים, ובעיקר שלא אני הכתבתי אותה, כי מישהו אחר הכתיב רשימה זו. אבל הפרוטוקול השני אתה כבר מופיע, והוא התנהל על ידי 4B4. נכון? Jawohl, das stimmt. ולא רק אתה מופיע כן, זה שם נכון. מטעם 4B4, אלא גם גינטר, זור והונצ'ה. Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. אז למה נחוץ היה בארבעה אנשים מ4B4 בישיבה הזו? Erforderlich werden sie nicht gewesen sein, aber die Sitzung fand nun mal in dem Dienstgebäude statt und wenn Besprechungen stattfanden, so kann ich mir vorstellen, so wird jeder die Gelegenheit ergriffen haben, seine normale, trockene Schreibtischarbeit zu unterbrechen, um hier sich anzuschließen, wo verschiedene Vertreter anderer Instanzen beisammen waren, mit denen sich eben dies und jenes besprechen ließ. Notwendig waren 4 auf keinen Fall gewesen, denn 4B4 hatte ja sachlich damit nichts zu tun, wohl aber administrativ. דרוש לא היה הדבר, אולם מי שהתקיימו השיחות בבניין הלשכה, ואם כבר הייתה לאנשים ההזדמנות לעזוב את העבודה היבשה שמאחורי שולחן הכתיבה ולהצטרף אל נציגים שונים של רשויות מרכזיות אחרות ולדון עמם על הא ועל דא, אז עשו זאת, אבל נוכחותו של 4B4 לא נדרשה, כי הלא לא היה לנו בכך מגע ענייני, רק מנהלי. אז למה הישיבה התקיימה במשרדיכם ועל פי הזמנתכם? Es ist ja dazu der Befehl von Heinrich ergangen, die Unterlagen liegen ja vor. על כך הלא ניתנה פקודה מטעם היידריך, הרי קיימות כאן האסמכתאות. נו באמת, אתה רוצה להגיד לנו שהמקום היחידי שהיידריך יכול היה להועיד לישיבות האלה היה אצלך? לאף אחד מהמשרדים האלה שהשתתפו לא היה כבר מקום לאחסן 6-7 אנשים לישיבה? זה מה שאתה רוצה לומר? Seitens des Amtes 4, das heißt des Reichssicherheitshauptamtes, hat ja diese Angelegenheit federführend Billfinger bearbeitet. Es wäre also naheliegender gewesen, die ganze Angelegenheit in das Amt 2 zu verlegen. Das Amt 2 aber hatte keine Unterbringungsmöglichkeit, das war sehr beengt gewesen in der Albrechtstraße. Und so hat man nicht nur in diesem Fall, sondern in vielen Fällen wurde die Kurfürstenstraße wurde eben als Gebäude hergenommen, wo man dieses und jenes hat verlagern können. Nicht nur dienstliche Sachen, auch außerdienstliche Angelegenheiten. Die Urkunden beweisen es ja, dass seitens weder von mir noch von irgendeinem meiner Angehörigen auch nur ein Wort verlautet worden ist zur Sache. כן, מטעם המשרד 4 והמשרד הראשי לביטחון הרייך
הייתה בעניינים אלה הלא סמכות הריכוז בידי בילפינגר, או נכון יותר בידי האגף 2, המשרד 2, אלא שלמשרד 2 לא היו אפשרויות אחסון, הייתה שם צפיפות רבה ברחוב אלברכט, ומשום כך לא היה זה המקרה היחידי, היו מקרים רבים שבהם השתמשו בבניין קורפירסטנשטרסה להתייעצויות, לא רק בעניינים תפקידיים, אלא אף בעניינים אשר מחוץ לתפקיד. הלא המסמכים מוכיחים זאת. על כל פנים, לא הושמעה מילה, לא על ידי ולא על ידי מישהו מהנמנים עליי, עימי. ראי, על כך שהישיבה ב3 למרץ תכונס, תזומן ותסודר על ידך, הודיע היידריש בעצמו ללותר. אתה רוצה לומר שכל המטרה של המכתב ההוא הייתה להודיע ללותר שרק ב4 יש חדר פנוי כדי לכנס 10 או 12 איש? זה מה שאתה רוצה להגיד? Ich will da überhaupt nichts sagen, weil ich dazu nichts sagen kann, sondern die Dokumente sprechen es von selbst. Auf der לא, Wannsee-Konferenz wurde die תספר Sache לנו dann אתה איך אתה מסביר את זה. אני רוצה לומר על כך דבר, כי אין בפי דברים על כך, הרי המסמכים מוכיחים זאת בעצמם, כי בוועידת ואנזה ספר לנו איך אתה מסביר את זה. מדוע היידריש צריך לכתוב ללותר שהרפרנט שלי יזמן פגישה? כל העניין הזה רק מפני שאצלך יש חדרים ובמשרד 2 אין חדרים? זה מה שאתה רוצה להגיד? Wenn ich heute etwas zusammen konstruiere, so kann ich das machen, wenn ich verhört werde. Aber wenn ich hier unter Eid aussage, so hat es keinen Zweck, wenn ich etwas konstruiere. Ich darf nur verweisen auf die Akten und was drin steht und was man daraus liest. Das muss Gültigkeit haben in dem Fall, weil es ja Brief und Siegel trägt, unterschrieben ist und normale Schreiben sind. Und weil außerdem die Protokolle vorliegen. בסדר, אני מקבל את זה. זהו ההסבר שלך. אם אשחזר דבר מה, אילו שחזרתי דבר מה כאשר אני נחקר, היה זה אפשרי, אולם כשאני מעיד כאן בשבועה, אין טעם בשחזור דברים. הלא המסמכים הם תקפים, ושם זה כתוב. ותוקף המסמכים נובע הלא הן מכותרת המכתב והן החותם. טוב, לפני שאעבור לפרק הבא, ברצוני לגעת רק בקצרה בקשרים שלך והאיינזצגרופן. אתה הודית בחקירתך במשטרה שתף 310 788 שלנו חובר אצלך והועבר לקלטנברונר לחתימה. זה נכון. Es wurde nicht bei 4b4 aufgesetzt, sondern es ist das Ergebnis der Besprechung der Sachbearbeiter des Auswärtigen Amtes und des Dezernates 4b4 mit übrigen Dezernaten im Reichssicherheitshauptamt gemäß den Weisungen der Vorgesetzten sowohl von Luther als auch von 4b4 und dieser Erlass ist dann rausgegangen. Jawohl, das stimmt. זה לא חובר ב4, אלא זוהי תוצאה של הדיונים שבין משרד לענייני חוץ ו4 לבין מחלקות אחרות במשרד הראשי לביטחון הרייך, לפי הוראות הממונים הן על לותר והן על 4 וצו זה יצא לאחר מכן. כן, זה נכון.
אבל אתה אמרת שהוא חובר, aufgesetzt. איזה עמוד? זה עמוד 1342. אצלכם, ואמרת שקרוב לוודאי שזה היה או גינטר או זור. Ich habe in der Zwischenzeit Gelegenheit gehabt, die Angelegenheit aufgrund der לא, Akten zu studieren. ובכן, האם זה נכון מה שאמרת שם? אתה צריך לקצר בתשובותיך. זה לא ייתכן כך. הייתה לי בינתיים ההזדמנות ללמוד את העניין על סמך המסמכים. נראה את זה תגיד בקיצור מה יש לך לומר. האם כבודו רוצה שאראה לו את הקטע? כן, בבקשה, כן, הקטע שיקרא את מסומן זה. פה ב-1342. מודגש. קראת, כן? עמוד Ich bin gerade 1342. dabei, Herr Vorsitzender. 342, na, ich lese auf Seite 1343. 1342. Ah, hier, ja. כן, הלוא אני יש קראתי שם בעמוד קווים 1345. מתוחים בעמוד הזה, מדוע אתה קורא במקום אחר? Jawohl. כן. שקט. Ich bin heute in der Lage, diese Angelegenheit exakter und genauer aufzuklären, als ich es zu jener Zeit tat, wo mir diese vielen Dokumente nicht zur Verfügung standen, die zu diesem Vorgang gehören. כיום יש בידי להבהיר עניין זה ביתר דיוק וביתר דייקנות מאשר אז, כשלא עמדו לרשותי המסמכים אשר שייכים להתרחשות זו. אולי תסביר לי איזה מסמך אחד בלבד, יכול היה לשנות את דעתך על חיבור ההוראה הזאת. Der Entwurf, der dazu gehört, meinen Sie, Herr Generalstaatsanwalt, zu dieser Akte. מה יכול היה כיום לשנות דעתך על חיבור המסמך הזה לעומת מה שאמרת לפני זמן לא רב בחקירתך במשטרה? לטיוטה השייכת למסמך זה מתכוונת, אדוני היועץ המשפטי. Jawohl. Sämtliche einschlägigen Urkunden unter dem Betreff Behandlung Juden ausländischer Staatsangehörigkeit, die vor dem 5. März 1943 behandelt wurden. Das sind nicht sehr viele, das sind ungefähr, schätze ich, 10, 12 Dokumente. Und daraus ergibt sich ganz klar und zweifelsfrei, wie diese Angelegenheit zustande gekommen ist. Die Nummern der Dokumente habe ich leider nicht hier. Ich könnte sie aber zu gegebener Zeit sogar liefern, weil ich sie auch geschlossen beisammen habe. כן, כל המסמכים הנוגעים בדבר אשר נשאו את כותרת הנדון, הטיפול ביהודים נתיני חוץ לארץ. זה מיום 5 במרס 43. אין אלה מסמכים רבים, הם בערך 10 עד 12 מסמכים, ומהם נובע בבירור וללא ספק כיצד הגיע העניין לידי כך. טוב, אז אני אבקש אותך... מספרים אלה אינם מצויים בידי כרגע, אולם בכל עת אוכל לנקוב בהם כי הם רשומים אצלי במקובץ. אבקש אותך שתיתן לי אותם ותראה לי עליהם. בינתיים תסכים כאן שהפקודה הזאת, אשר אתה בעצמך אומר שגם 4 שותפה בה, הופנתה בין השאר גם למפקדי האיינזאצגרופ. נכון. Jawohl, die mussten an alle Stellen gesandt werden, die es überhaupt gab. כן, הם צריכים היו להישלח לכל הרשויות אשר בכלל היו קיימות. והוא הדין בתף 271,
כפי שתיווכח מעמוד 5, גם כן הוראה שלכם 4ב. Jawohl, das ist mit ein Vorläufer dieses Dokumentes Staatsanwalt Nummer 788, worauf eben dieses טוב, אבל zustande גם הוא gekommen ist. מופנה בין השאר למפקדי האיינזצגרופ. כן, אף זהו מבין חלוצי אותו מסמך שמספר התביעה שלו הוא 788. Es ist ja der Entwurf, möchte ich sagen, zu diesen Akten. זו הלא הטיוטה, הייתי אז זו אומר, הטיוטה. למסמכים טוב, אלה. בסדר, טוב. עכשיו תגיד לי, אתה היית נוכח בפגישה גדולה בבניין קולנוע כאשר ניתנו ההוראות למפקדי האיינזצגרופ. Nein, da sind keine Befehlsgebungen erteilt worden, sondern da sind die Namen der Einsatzkommandoführer aufgerufen worden. לא, שם לא ניתן מתן פקודות, אלא שם נקבו בשמותיהם של מפקדי יחידות המבצע. ודובר על תפקידיהם, אני מבין. Aufträge und Aufgaben wurden nicht besprochen, sondern die hatten die Einsatzgruppenchefs ja schon früher bekannt gegeben bekommen. Das Letztere habe ich aber erst nachträglich festgestellt. Ich habe in der Aussage, glaube ich, gesagt, dass die Einsatzkommandoführer aufgestellt wurden und ich kann mich auch heute dessen noch entsinnen. אולנדורף היה שם? לא, שם לא נדונו התפקידים והמשימות, אלא אלה הודעו למפקדי עוצבות המבצע כבר מקודם. אני יכול לקבוע זאת כיום, כי אמרתי בהודעתי, כמדומני, ששם מונו מפקדי יחידות המבצע. אולנדורף היה שם? Ich kann mich nicht mehr erinnern, aber es ist undenkbar, dass die Einsatzgruppenchefs nicht zugegen gewesen wären. כבר איני יכול להיזכר, אולם לא ייתכן כי לא נוכחו מפקדי עוצבות המבצע. מי ניהל את הפגישה הזאת? Soviel ich glaube, mich entsinnen, Streckenbach. ככל ש... Ich kann es aber nicht genau sagen. Es wäre auch möglich, dass Heydrich diese gesprochen hat und die Namen genannt hat, aber ich glaube eher Streckenbach. Ich glaube eher Streckenbach. Weil wenn ich das... כמה אנשים היו בפגישה? Es waren fast sämtliche Referenten des Reichsheereshauptamtes zugegen und die Amtschefs. ייתכן כי Vielleicht noch der היה... ein und andere Sachbearbeiter, aber das weiß ich nicht. Jedenfalls der Kinosaal war voll gewesen. Ich saß rückwärts in der letzten oder vorletzten Reihe, das weiß ich noch. ייתכן כי היה זה שטרקנבך, אולם איני זוכר זאת בדיוק, ייתכן אף כי היידריך דן בדברים אלה ונקף בשמות, אולם יותר נוטה אני להניח כי היה זה שטרקנבך. ולשאלה הנוספת, כן, היו שם כל ראשי המחלקות של המשרד הראשי לביטחון הרייך ואף נכחו ראשי המשרדים ועוד אי אלה מעובדי המדורים. אני רק יודע כי אולם הקולנוע היה מלא ואני ישבתי שם בסוף בשורה האחרונה או שלפני האחרונה, הזאת עוד אני יודע. זה היה לפני פרוץ מלחמת גרמניה ברית המועצות. Das muss ganz kurz vorher gewesen sein. Jawohl. כן. כן, זה צריך היה להיות סמוך מאוד לפני כן, כן. ושם נאמר שם נאמר מה היו ההכנות הארגוניות בקשר לפעולות האיינזצגרופ, נכון? Nein, soviel ich weiß, wurde da bekannt gegeben,
wer Einsatzkommandoführer ist. Nicht Einsatzgruppenführer, sondern Einsatzkommandoführer. Und zwar weiß ich das deswegen... אם דובר על תפקידי עוצבות המבצע או יחידות המבצע, זה לא חשוב כאן, אותו הדבר. Nein, da wurde nicht drüber gesprochen. Ich kann das auch beweisen, warum ich das nicht weiß, ich kann dass das nicht drüber beweisen, gesprochen הוא wurde. רוצה להציג. זאת אומרת, כינסו את כל האנשים האלה לכינוס בקולנוע רק כדי להודיע על מי שנתמנו לראשי יחידות המבצע, כן? So ist mir die Sache bekannt, weil ich selber darauf gelauert hatte, Einsatzkommandoführer zu werden. טוב, זה אנחנו יודעים. לא, ככל הידוע לי, הודיעו שם רק מי מונו למפקדי יחידות מבצע, ולא מי מונו למפקדי עוצבות מבצע, וזאת יודע אני משום לאחר הערת אב בית הדין. לא, אני אף יכול להוכיח מדוע אני יודע זאת. לאחר הערה נוספת, כך ידוע לי העניין, כי אני הלא בעצמי שאפתי להיות מפקד ביחידת מבצע. כן, שאפת לזה? Das Bemühen hatte keinen Zweck gehabt, sondern man musste warten, ob der Name aufgerufen wird. Und weil ich mir unter Einsatzkommandoführer an der Ostfront einen militärischen Einsatz vorstellte, deswegen war ich Feuer und Flamme gewesen und war enttäuscht gewesen, dass ich nicht aufgerufen worden bin. Das ist mir noch lebhaftest in Erinnerung. לא השאיפה קבעה שם, כי אם צריך היה לחכות שיקראו בשם, ואני תיארתי לעצמי בעוצבות מבצע צבאי בחזית המזרח, ומשום כך התלהבתי מן העניין. זה עודנו ידוע לי, זה עודנו זכור לי. בפגישה הזאת דובר על ההכנות הארגוניות שכבר נעשו להפעלת האיינזצגרופן? Das weiß ich nicht, was da besprochen worden ist. Jedenfalls von den Aufgaben wurde nichts besprochen, sonst wüsste ich das. אני מדבר על ההכנות הארגוניות להפעלתם. זאת אני יודע, אם זה נדון שם, על כל פנים דבר המשימות לא נדון שם, אחרת... Was ist? Es wird zu akzentuiert und deutlich gesprochen. Es ist zu דבר deutlich? שם יותר מדי מודגש וברור. Über die Organisation weiß ich nicht, was da besprochen worden ist und ob überhaupt etwas besprochen worden ist. Das, was ich weiß, das habe ich eben gesagt. בדבר הארגון איני יודע מה נדון שם ואם בכלל נדון דבר. את אשר ידעתי אמרתי זה עתה. שקט. מה מפריע לך שם באוזניות? Es war eine zu akzentuierte כן. Übertragung. היה זה ממסר מודגש מדי. טוב. במשטרה זכרת קצת יותר. הנה בעמוד 249 של הודעתך Jawohl. כן. אמרת שנמסר גם על משהו הנוגע לעניינים ארגוניים. תסתכל בקטע המודגש בעמוד 249. זאתי הפסקה השנייה בעמוד. איפה זה מר האוזנר? למעלה פה. לא, שם, כן. כן, כן. סמוך לפני תחילת המלחמה הגרמנית רוסית.
Ich habe zwar nichts von organisatorischen Dingen gelesen, aber was ich hier gesagt habe, das stimmt ja ungefähr. Das habe ich ja jetzt auch gesagt. לא קראתי אמנם כאן על דברים ארגוניים, אבל מה שאמרתי זה הלא נכון, זה הלא אמרתי גם כאן. טוב, אני קורא מה שכתוב שם, אם אתה אומר שזה נכון, זה מספק אותי. Ich lese nichts von organisatorischen כן, Vorbereitungen. פסקה שנייה מלמעלה, כן? אני בסוף, קורא כאן דבר על הכנות ארגוניות. בעמוד 249. אתה רואה את זה? Ja, das ist richtig. Das bezieht sich, die von langer Hand vorbereitete organisatorische Arbeit, das bezieht sich auf die wie soll ich sagen, auf die funktionelle Zusammenstellung der Kommandos. Denn das ist ja auch das einzige, die Triebfeder und die Triebkraft gewesen, nicht nur von mir, sondern von vielen. Wir wollten raus an die Front. Und ich sagte schon, ich war enttäuscht gewesen, dass ich nicht Einsatzkommandoführer geworden bin. Insofern stimmt das, was ich gesagt habe, denn an diese Sache kann ich mich wirklich noch sehr lebhaft erinnern. Das ist eines der wenigen Sachen, die mir noch gegenwärtig sind. כן, זה נכון, כאן המובאה, העבודה הארגונית אשר הוכנה מזה זמן רב, כן, זה הלא מתייחס להרכב התפקודי של היחידות, והלא זו הייתה הלא שאיפתי לא רק שלי אלא של כל מיני ראשי מחלקות להגיע, לצאת ולהגיע אל החזית ולהיות שם מפקד יחידת מבצע. זה נכון. אולם עניין זה עוד זכור, עודנו חי בפניי, וזה אולי אחד העניינים המעטים שעודם שמורים בראשי. ועד היום אתה מצטער על כך שלא זכית להיות אחד המפקדים של יחידות המבצע. Nein, als ich dann gehört habe, dass es keine das heißt keine Kommandos sind, die an die Front gehen, da war ich zu Tode froh gewesen, dass ich wieder in Berlin gewesen bin. לא, כאשר שמעתי לאחר מכן כי לא היו אלו יחידות אל האויב, דהיינו יחידות היוצאות אל החזית, אז שמחתי מאוד כי נשארתי בברלין. אנחנו כבר טיפלנו בדינים וחשבונות של איינזאץ גרופ ואינני רוצה לחזור לזה. אבקשך שתסכים איתי, בידי רשימה מאוד מפורטת ובאמת אינני רוצה להפסיד זמנו של בית המשפט בבירורה. כי החל מ-24 ליוני 41 קיבלת דינים וחשבונות על פעולות האיינזאץ גרופ. Jawohl, ich habe eine ganze Anzahl solcher Berichte bekommen. כן, אני קיבלתי מספר ניכר של דינים וחשבונות כאלה. ולכן כאשר הפנר כתב לך מליצמנשטט ב-16 ליולי 41, זה ת'219, שבעצם פתרון הומני יותר ליהודי ליצמנשטט יהיה להמית אותם, זה כבר לא הייתה הפתעה בשבילך, מפני שבאותו זמן כבר קיבלת דינים וחשבונות על כך שקהילות רבות של יהודים הומתו. Zu dieser Zeit, da habe ich das noch nicht gewusst. Ich sagte, dass ich das erste Mal überhaupt von solchen Maßnahmen gehört habe, war, als Heydrich mich nach dem Osten schickte. Das war das allererste Mal. Das werde ich nie vergessen, sowas kann man nicht vergessen. Und das war aber nicht am 16. Juli gewesen, denn der Krieg gegen Russland wurde ja erst gegen Ende Juli, glaube ich, erklärt.
לא, לא. Oder na, jedenfalls, wie dem auch sei, aber die Zeit, als ich da nach dem Osten hinbefohlen wurde, die lag weit nach dem 16. Juli. מה היה התאריך הראשון שהוא קיבל דוח, אדוני אמר? 24 ביוני 41. אני מיד אבדוק את הדוח, אדוני, כדי לא לטעות. באותה תקופה טרם ידעתי זאת. אמרתי כי הפעם הראשונה 24 ביוני 41. בה נודעו לי פעולות כאלה הייתה כאשר שלחני היידריך למזרח. הייתה זו בהחלט הפעם הראשונה, ולא אשכח זאת, כי אי אפשר לשכוח דבר כזה. ב-16 ביולי נדמה לי שהמלחמה נגד רוסיה הלא הוכרזה רק בסוף יולי. יהיו הדברים כאשר יהיו, התקופה בה צוויתי לנסוע למזרח הייתה הרבה אחרי ה-16 ביולי. תראה, אני אינני מדבר על מה שראית עקב הביקור. אני מדבר על מה שנודע לך מדוחות האיינזאצגרופן, ולידיעתך המלחמה בין ברית המועצות וגרמניה פרצה, אם אינני טועה, ב-20 ליוני, 22 ליוני, 41. וכפי שאמרתי לך, כבר ב-24 ביוני קיבלת את הדוח הראשון, ועד התאריך של מכתב זה הספקת לקבל 13 דוחות, לפי מה שידוע לנו, על פעולות האיינזאצגרופן, אשר דיווחו על השמדה שלמה של קהילות יהודיות. Das möchte ich aber sehr bezweifeln, dass ich bis dahin 13 Berichterstattungen erhalten hätte. טוב, אז אתה מכריח אותי להיכנס. בכך רוצה הייתי להטיל ספק רב כאילו קיבלתי עד אז 13 דיווחים. טוב, אם מוכרחים אז אני אצטרך להיכנס איתך לזה אחד אחד. אולי נסכים קודם על החלוקה של הדוחות. תסכים איתי שעד תאריך מסוים הגשפטשטלה במשרד 4 קיבלה 3 דוחות מכל אחד מהדינים וחשבונות של איינזאצגרופן, והפנתה גם אליך אחד. Die näheren Details kann ich nicht angeben, aber ich weiß, dass ich solche Berichte bekommen habe. כן. לא אוכל לתאר כאן את פרטי הפרטים, אולם ידוע לי כי קיבלתי דינים וחשבונות כאלה. ובכן ראה, הנה Ereignismeldung Nummer 1 מ-24 ליוני 41, משרד 4, גשפטשטלה קיבל 3. איזה מספר? זה חדש, אדוני. אנחנו לא הגשנו את כל אלה, חשבתי שזה לא שנוי במחלוקת. Es ist auf diesem Stück absolut nicht ersichtlich, dass das 4B4 bekommen hat. Verteiler nicht angeführt. מתוך פריט זה בהחלט לא נראה כי 4 קיבלה זאת, אין היא נקובה ברשימת התפוצה. זה נכון. Verteiler auf der Seite 4. כתוב רק 4 גשפטשטלה, 3 העתקים. נכון? Jawohl, aber ich bin ja nicht die Geschäftsstelle 4 gewesen. נכון. כן, אבל אני לא הייתי הרשות לניהול העניינים ב4. אף יחידה אחרת של משרד 4 איננה נזכרת כמקבלת הדוח, אני חושב, מלבד 4A. אפילו לא האמטשף.
es wird erwähnt, die Gruppe 4, ich weiß nicht, Gruppe 4b oder 4e soll das heißen, das kann ich nicht 4e. lesen. Und dann das Referat 4. טוב, 4A זה ברור, זה besetzte Gebiete, על זה אין כל ספק. טוב, מאיזה תאריך הדוח הראשון שממש הופץ אל מחלקתו? לפי ידיעתנו, אדוני, 24 ביולי 41. מוזכר כאן האגף 4B, או איני יודע, אולי זה צריך להיות 4A, איני יכול לקרוא זאת. ועוד מוזכרת המחלקה 4 או 5. הדוח הראשון שיש לנו, שבו 4B4 מופיעה לראשונה, הוא מ-24 ליולי 41. עם רצונו של בית המשפט שאפסח על כל האחרים, אני כמובן אעשה זאת. אני חושב כבר, תודה רבה אדוני על ההנחיה, אני אעשה כן. כי אלה מסמכים שמעולם לא השתמשו בהם עוד. הנה תראה, זה מה שידוע לנו, הדוח הראשון שהגיע אליך. זאת אומרת שמחלקתו מופיעה ברשימת התפוצה. אני מבקש סליחה, כמובן, שמחלקתך מופיעה בו ישירות ברשימת התפוצה. Jawohl, das stimmt. Am 24. Juli 41 muss ich diesen Bericht bekommen. Ob das am 24. oder am 25. ist, das weiß ich nicht. ותשים לב שכאן גם משתנה החלוקה. הגשפטשטלה מקבלת כעת העתק אחד, 4B4 העתק אחד. התשובה הקודמת, כן זה נכון, ב-24 ביולי, או אולי זה היה 25, אני יודע, צריך היה הדוח להגיע לידיי. והאמטשף מקבל אחד. Jawohl, es wurden im Amt 4, 1, 2... במקום שקודם הגשפטשטלה קיבלה 3 וחילקה אותם במשרד, כעת זה כבר חולק ישירות ממקור ההפצה. Über die organisatorischen Dinge weiß ich nicht Bescheid. Es wurden jedenfalls an die verschiedenen Referate und Gruppen im Amt 4 alleine 13, 14 von den insgesamt 41 Ausfertigungen verteilt. קודם אמר כן במשרת 4, ולאחר ההערה הנוספת בדבר הסדרים הארגוניים אין לי ידיעה, על כל פנים חילקו אל המחלקות והאגפים השונים של משרת 4 13 או 14 מבין 41 הטפסים אשר הוכנו בסך הכל. בית המשפט יורה לתת לנו אחר כך את השניים הללו, אנחנו נדפיס אותם כרגיל. כן. 4 מסר השני. כן. לכן הראשון מ-24 ביוני יהיה תו 1429. והשני מ-24 ביולי, תו 1430. ובכן תסכים איתי עכשיו שבמחצית השנייה של יולי 41 זה כבר לא היה הפתעה גדולה בשבילך לשמוע שהורגים אוכלוסיות של ערים שלמות.
Wenn ich das damals gelesen habe, so werde ich das auch gewusst haben. Jawohl. Aber das heißt noch nicht die physische Vernichtung des jüdischen Volkes, wie mir das Heydrich erzählt hat, sondern das sind die Ereignismeldungen vom Osten gewesen. טוב. כן, אם קראתי זאת אז, כי אז ודאי הייתי גם יודע זאת. אולם עדיין אין זה אומר ההשמדה הפיזית של העם היהודי, כפי שסיפר לי זאת היידריך, כי אלה הלא היו רק דוחות האירועים מן המזרח. אבל אני רציתי רק לדעת מדוע לדבריך ת'219 מכתבו של הפנר צריך היה להוות הפתעה כל כך גדולה. הרי אז כבר ידעת שדברים כאלה נעשים. הפנר לא מציע לך לעשות את זה לכל העם היהודי, הוא מציע רק לעיר אחת. והוא אפילו אומר, מפני שאין אפשרות לתת להם מזון, אז צריך למצוא דרך יותר הומנית לחסל אותם. זה כבר אז לא צריך היה להפתיע אותך? נכון? Ja, es ist nur die Frage, ob ich dieses Schreiben überhaupt bekommen habe, ob das mir überhaupt vorgelegen hat. כן, Das ist die Frage. אולם השאלה אם בכלל קיבלתי מכתב זה, אם בכלל היה מונח לפניי, זוהי הלא השאלה. תסכים איתי רק דבר אחד, בהנחה שקיבלת אותו, הוא כבר לא יכול היה לזעזע אותך ולעורר אצלך השתוממות גדולה, מפני שמהדוחות שקיבלת באותו זמן כבר ידעת שדברים כאלה נעשים. Unter der Voraussetzung, dass mich dieses Schreiben erreicht hätte, muss ich sagen, dass es trotzdem ungewöhnlich gewesen wäre, weil das ist Reichsgebiet gewesen, das andere war Front. מתוך הנחה כי אמנם הגיעני מכתב זה, עליי לומר כי היה זה בכל זאת בלתי רגיל, כי זה היה מרחב הרייך ואילו האחר היה, שם הייתה חזית. זהו ההבדל היחידי. Ich habe jetzt nur auf die Frage geantwortet, die mir gestellt worden ist, ohne jede, sagen wir mal, ohne jede Perfektionierung, denn ich weiß es ja gar nicht einmal, ob ich das Schreiben bekommen habe. אני רק עניתי עתה על השאלה כפי שהוצגה בפניי, ללא כל נאמרנה השלמה, כי אני הרי לא יודע אם קיבלתי מכתב זה. תראה, אני מראה לך קטע ממסמך זאסן שיש בו תיקונים רבים בכתב ידך. תסתכל למשל באותו קטע אשר מסומן בין סוגריים ועיפרון אדום, יש תיקונים בכתב ידך ממש, גם לפני זה וגם אחרי זה. Die Seite ist 282. עמוד 282. אולי אדוני יקרא את זה בינתיים, או מישהו כדי שנשמע מה... אנחנו הדפסנו כמה קטעים לנוחיות בית המשפט, יש לנו מודפס. אני הייתי רוצה לשמוע את זה. כן, כבודו. שאדוני יקרא. כן, כן, לא בית המשפט אינו רוצה. אבל למר דיין אנחנו נוכל... כן,
אדוני כרגיל יקרא את זה. תסכים איתי שבקטע הזה יש תיקונים בכתב ידך. Ich darf es erstmal schnell zu Ende לא, לא, האם אתה מוצא תיקונים בכתב ידך? זה אתה יכול לבדוק בן רגע. Vor allen Dingen, vor allen Dingen habe ich אז hier... נו, זה מה שאני רוצה לדעת. Nein, vor allen Dingen habe ich hier einen Kreis gezeichnet mit dem Fahnenhinweis Nummer 8. בראש ובראשונה Die Fahne ist nicht dabei. סימנתי כאן עיגול עם סימן של דגל מספר 8. סימון זה אינו נמצא כאן. שום דבר לא ימנע ממך לספר לבית המשפט את מה שלפי מיטב זיכרונך כתבת או עשוי היית לכתוב כהערה מספר 8. אבל אני שואל אותך אם יש שם תיקונים ממש בכתב ידך למילים, תוספות. Es gibt, so viel ich lese, eine, die besagt aber nichts, weil ich hier eine Fahne dazu geschrieben habe. עד כמה שאני קורא, יש כאן הערה אחת, אולם אין לה כל משמעות, כי אני סימנתי כאן דגל כזה. טוב. ליד איזה מילה סימנת את ההערה? אולי תקרא את זה בעצמך, זה יותר פשוט, ואז תגיד לבית המשפט איפה סימנת את ההערה ומה מתוקן בכתב ידך. תקום נא ותקרא את המסומן בסוגריים. Bitte, ja? Ja, bitte, Was lesen soll Sie. den gesamten בבקשה. Absatz, den rot eingerahmten Ja, ja. Absatz? אז Gut. עליי לקרוא את כל הפסקה אשר במסגרת אדומה. Wem gegenüber hatten Sie Befehlsgewalt? Runder Kreis, Hinweis Fahne 8. Ja. Ich hatte Befehlsgewalt gegenüber allen meinen Nachgeordneten. Das war ein Regierungsrat, ein Regierungsassessor, meinen ständigen Vertreter, ein Regierungsamtmann, mehrere Polizeioberinspektoren, mehrere Polizeiinspektoren, mehrere Polizeisekretäre, mehrere Kriminalsekretäre, mehrere Kriminalassistenten, mehrere Polizeiangestellte, mehrere SS-Sturmführer des SD, zeitweilig einen SS-Obersturmführer des SD, mehrere SS-Untersturmführer und mehrere Unterführer und Männer des SD, die als Polizeiangestellte fungierten. Damit habe ich umrissen mein Dezernat, soweit es in Berlin arbeitete und soweit zu diesem Dezernat die verlängerten Arme gehörten, als da waren die Berater für Judenfragen bei den deutschen Gesandtschaften, bei dem Befehlshaber der SIPO und so weiter, wobei hier Befehlsgewalt mit einer Einschränkung zu versehen ist. Denn diese Leute unterstanden ja nun mal in erster Linie dem Botschafter oder dem Gesandten oder dem Befehlshaber. Falls die sachlichen Befehle, die sie erhielten, nicht folgen konnten, stand es diesen Berater frei, im Gegensatz zu den sonst unmittelbar Unterstellten des Botschafters, des Befehlshabers, frei zu mir zu kommen, um mir zu sagen, warum sie diese Befehle nicht ausführen können, weil sie etwa im Widerspruch stünden zu einer Weisung, die sie vom Dezernat erhalten hätten, und sie bitten um Klärung und erst dann würden sie sich wieder an die Dienststelle begeben. Das kommt schon vor. Also hier hatte ich direkte Befehlsgewalt. Da muss heißen, hier hatte ich keine direkte Befehlsgewalt. Das ist, Ja, hat die Schreibkraft glatt das Wort ausgelassen. Da ergibt ja der Sinn schon, dass der letzte Satz zum Beispiel völlig falsch ist. Fehlt noch weiter? Von der Schreibkraft. Wenn Sie ein Rundschreiben abfassten mit dem Briefkopf der Chef der Sicherheitspolizei und des SD, ihre Dezernatnummer unterschrieben, im Auftrage mit ihrem Namen an alle Staatspolizeileitstellen, so war das eine Weisung und ein Befehl, so war das eine Weisung, kein Befehl. Ja, selbstverständlich. kein Befehl כתבת במו ידיך. הוספת שם אחרי המילה weisung, נכון? Jawohl, das war eine Weisung an die Staatspolizeistellen und Staatspolizeileitstellen. Denn zwischen Weisung האם und זה נכון Befehl... שאמרת כך עכשיו, אני רוצה לדעת. Nein, es ist so zu verstehen, zwischen Weisung und Befehl
So wenn ein Beamter kann keinen Befehl bekommen, der hat eine Weisung zu bekommen. Dasselbe aber, was die Weisung für den Beamten, ist der Befehl für den Nichtbeamteten. בסדר גמור. Ich konnte Befehle bekommen, aber keine Weisungen. טוב מאוד. Die Beamten konnten Weisungen bekommen, keine Befehle. טוב, מלבד ההערה הזאת, מה שכתוב פה נכון. Nein, es ist, wie man ja allenthalben sehen kann, dokumentensachlich nicht richtig. Was ich damals in der Fahnenkorrektur geschrieben habe, weiß ich nicht. Sicherlich auch nur unvollständiges Zeug, weil ich es ja damals nicht mehr gewusst habe. Heute weiß ich deutlicher Bescheid, wie diese ganze Sache aussieht und wie sie gelaufen ist. טוב, נתרגם קודם. אני מבקש לתקן. Als Hinweise. In dem Original steht hier, so war es eine Weisung, Punkt, und ein Befehl, Fragezeichen, durchgestrichen, daneben handschriftlich kein Befehl, mit 3 Ausrufungszeichen. תחילה, טוב, זאת אומרת, טעות שמיעה של הכתבנית כנראה. בדיוק. לא, לא. היה כתוב und ein Befehl, נמחק על ידי איישמן und ein Befehl, והוא הוסיף במו ידיו kein Befehl עם 3 סימני קריאה. כן, כן, אבל זאת אומרת ששם היה כנראה משהו קודם בסרט, שככה היה הודפס. בסרט und ein Befehl, הוא מחק את זה כאשר ראה את זה וכתב kein Befehl עם כן. 3 סימני קריאה. זה נכון. קריאת המובאה. לגבי מי הייתה לך סמכות פיקוד? דברי הנאשם, וכאן עיגול ומסומן דגלון והספרה 8, המשך המובאה. הייתה לי סמכות פיקוד לגבי כל פיקודיי. היו אלה רגרונגסרט 1, רגרונגסאססור 1, ממלא מקומי הקבוע, רגרונגסאמטמן 1, מפקחים ראשיים אחדים של המשטרה, מפקחי משטרה אחדים, כמה מזכירי משטרה, מזכירי מחלקות פליליות, קרימינל סקרטרי אחדים, קרימינל אסיסטנטן, כמה פקידי משטרה, כמה אס-אס שטורמפירר של ה-SD ובאופן זמני אס-אס אוברשטורמפירר של ה-SD, כמה נגדי אס-אס ו-SD וכמה נגדים ואנשים של SD אשר פעלו כפקידי משטרה. בכך סרטטתי את מחלקתי עד כמה שעבדה בברלין ועד כמה שנמנו עם מחלקה זו הזרועות המוערכות כפי שהיו כאן היועצים לשאלות יהודים ליד הצירויות הגרמניות, ליד מפקדי משטרת הביטחון וכולי. וכאן יש להוסיף על סמכות הפיקוד הסתייגות אחת, כי אנשים אלה היו כפופים בראש ובראשונה לשגריר או לציר או למפקד. במקרה שלא יכלו לציית לפקודות ענייניות אותן קיבלו, הייתה בידי יועצים אלה הברירה, וזאת בניגוד לפיקודים האחרים הישירים של השגריר או של המפקד, לבוא אליי באופן חופשי ולומר לי מדוע אין בידם לבצע פקודות אלה, אולי משום שנגדו להוראה אותה קיבלו מאת המחלקה, וכי מבקשים הם בירור, ולאחר מכן רק היו חוזרים ליחידתם. זה אומנם קורה. גם כאן הייתה לי סמכות פיקוד ישירה. זה לא נכון, כאן דברי הנאשם. כאן הדילגה הכתבנית על מילה, הרי מהמשמעות כבר ברור שהמשפט האחרון בלתי נכון. צריך היה להיות כאן לא הייתה לי סמכות פיקוד ישירה, כי אני הלא הוריתי, כי היה מדובר הלא בהוראות לנקודות ולמפקדות משטרת המדינה. המשך המובאה. אם חיברת מכתב חוזר
בעל כותרת המכתבים ראש הזיפו, משטרת הביטחון וההסדר, וכן מספר המחלקה שלך, ואם חתמת עם האופטרגה בתוקף התפקיד בשמך אל כל מפקדות הסטאפו, משטרת המדינה, הרי הייתה זו הוראה. הנאשם קרא ופקודה ותיקן, לא הייתה זו פקודה, כן, כמובן. כי הרי יש להבדיל, ממשיך הנאשם, בין הוראה לבין פקודה. ולשאלת היועץ המשפטי, כאן יש להבחין בין הוראה לבין פקודה. פקיד לא יכול היה לקבל פקודה, ונהפוך, איש שלא היה פקיד קיבל פקודה ולא הוראה. פקידים לא קיבלו פקודות, אבל אני קיבלתי פקודות. אוכל לשמוע את הגרמנית הלאה? מה שכתבתי אז בנוסח אני יודע, אז לא ידעתי בבירור, אז ידעתי זאת, היום יודע אני זאת ביתר בירור. כיצד נראה כל העניין הזה וכיצד הוא נוסחם של הדברים. והערת הסניגור, במקור כתוב כאן ופקודה, וזה מחוק ומוסף בכתב יד, זו אינה פקודה. טוב, עכשיו הנה לך קטע אחר, שגם בתוכו יש תיקונים בכתב ידך. אתה מזהה את התיקונים בכתב ידך, נכון? תיקונים רבים, נכון? Jawohl, ich sehe einige Verbesserungen. Viele nicht, einige Verbesserungen. כן, אני רואה כאן תיקונים אחדים. תואיל לקרוא את הקטע. Jawohl. כן. Das ist mir völlig neu. Nachdem eine große Pause verstrichen war, ich weiß nicht, was mir neu ist, ich lese es vor, ich habe keinen Zusammenhang mit dem Vorhergehen. Nachdem eine große Pause verstrichen war und keine Judentransporte aus der Slowakei stattfanden, hat mich Gruppenführer Müller nach Pressburg geschickt, nachdem ich ihm berichtet habe, dass es mir scheint, als ob in der Slowakei Schwierigkeiten prinzipieller Natur auftauchen würden. Ich fuhr los und sprach damals mit dem slowakischen Innenminister Mach. Und zwar an demselben Tage, an dessen Abend mir slowakische Innenminister mitteilte, dass er soeben von seinem Vertreter in Prag die Nachricht erhielt, dass gegen Heydrich ein Bombenattentat verübt worden wäre. Ich habe am selben Tage den deutschen Gesandten in Pressburg besucht und ihm das Messer an die Brust gesetzt und ihm gesagt, dass der Chef der SIPO wünscht, dass sofort und unverzüglich die Anstrengungen in die Wege geleitet werden, um die letzten Juden aus dem slowakischen Raum zu deportieren. Dasselbe habe ich auch mit ziemlich unverblümten Worten und ohne jeglichen diplomatischen Höflichkeit dem slowakischen Innenminister befehlsgemäß mitgeteilt. Dass ich ihm das mitteilte, habe ich dem deutschen Gesandten in der Unterredung vor meiner Begegnung mit Mach, es war ja nicht die erste, denn ich kannte Mach aus einer Zeit, wo er noch lange kein Innenminister war, und deshalb konnte ich mit ihm ganz anders sprechen, als Dudin hätte sprechen können. Als der offizielle deutsche Gesandte. Mag sein, dass ich mit Mach noch viel kürzer und deutlicher die Sache abgesprochen habe.
Ich muss dazu... רק רגע. האם אמרת את הדברים האלה? Diese Worte werde ich in dieser Form sicherlich nicht gesagt haben, wenn ich berücksichtige, wie viele Fehler alleine schon in dem eben verlesenen auf Seite 32 vorhanden sind, trotz der Korrekturfahne. האם תיקנת את הטעון תיקון פה בכמה שורות? Nein, ich habe überhaupt diese Sache nicht endgültig korrigiert, denn ich habe es aufgegeben zu לא, korrigieren. זאת השאלה שלי. תיקנת, כן? תיקנת ולא תיקנת סופית, ככה אתה רוצה לומר. Jawohl. Ich habe nicht nur nicht endgültig verbessert, Herr Präsident, sondern nachdem ich gesehen habe, wie viel Korrekturfahnen hierfür überhaupt notwendig sind, habe ich jede Verbesserung aufgehört und aufgelassen. Ich habe dann auch jahrelang nichts mehr damit zu tun gehabt. אבל אנחנו מדברים על קטע זה, ולא על כתב היד כולו, ולא על המסמך כולו. תספור כמה בקטע זה שינויים עשית בידך. תספור נא. כמה מילים תיקנת? Ich kann mich ja nicht einlassen auf Sachen, die überhaupt nicht offiziell, nicht hieb- und טוב, stichfest אדוני sind. יגיד לנו. אם זה... זה בפניו. אני טוב, מבנה ש... קצר את זה. כמה תיקונים יש שם? 3 lächerliche Korrekturen. דרי לשקורט. זהו. עכשיו המתרגמן. זה לגמרי חדש לגביי. הערת הנאשם, איני יודע מה חדש כאן, כי אני קורא זאת כאן בקול ללא הקשר, ואיני יודע מה קדם. המשך המובאה, לאחר שחלפה הפוגה גדולה ולא התקיימו עוד משלוחי יהודים מתוך סלובקיה, שלחני גרופנפיורר מולר לברטיסלבה, אחרי שדיווחתי לו כי נראה לי כאילו הופיעו בסלובקיה קשיים בעלי מהות עקרונית. יצאתי לדרכי ושוחחתי אז עם מיניסטר הפנים הסלובקי מאך, והיה זה בו ביום כאשר בשעות הערב הודיע לי מיניסטר הפנים הסלובקי כי קיבל זה עתה מפי נציגו בפראג את הידיעה כי התרגשו בחייו של היידריך בפצצה. בו ביום ביקרתי אצל הציר הגרמני בברטיסלבה והנחתי את הסכין על חזהו, איימתי עליו, ואמרתי לו כי ראש משטרת הביטחון, ראש הזיפו, מה עונה שם, מבקש כי יש לפתוח מיד וללא דיחוי במאמצים בכדי לשלח את היהודים האחרונים מתוך המרחב הסלובקי. בהתאם לפקודה הודעתי את אותם הדברים במילים ללא כחל וסרק וללא כל אדיבות דיפלומטית למיניסטר הפנים הסלובקי. על אשר הודעתי לו זאת, מסרתי לציר הגרמני בשיחה שלפני פגישתי עם מאך, הלא לא הייתה זו הראשונה, כי הכרתי את מאך מתקופה מזמן רב מלפני שהיה מיניסטר הפנים, ומשום כך הייתה לי האפשרות לדבר איתו באופן אחר לחלוטין מאשר יכול היה לדבר איתו לודין כציר הגרמני הרשמי. ייתכן כי דיברתי או דנתי בעניין עמך עוד בהרבה יותר קיצור ובהירות. הנאשם, בצורה זו בוודאי לא אמרתי את הדברים האלה, ואם ניקח
ואם ייקח בחשבון כמה שגיאות היו במה שנקרא זה עתה בעמוד 32 למרות סימוני התיקונים, לאחר שאלה נוספת, לא, אני הפסקתי לתקן, לא תיקנתי זאת סופית, חדלתי ממלאכת התיקון, ולאחר הערת אב בית הדין, כן, לא רק שלא תיקנתי סופית, אלא בראותי כמה סימני תיקון יהיו דרושים כאן, חדלתי כליל, ומאז במשך שנים לא עסקתי עוד בכך. לאחר שאלה נוספת, יש פה 3 תיקונים מגוחכים. כן. אולי אפשר לדעת מדוע חזרת ותיקנת עכשיו תוך כדי קריאה את התיקון שלך עצמך? כאן כתוב שאתה הנחת את הסכין, לפי שהתבטאת, ואמרת שה-RFSS תובע את הפינוי. קודם היה כתוב שף דר סיפו, ומחקת שף דר סיפו, ובכתב ידך כתבת RFSS, מפני ששף דר סיפו כבר היה מת כמובן, או שנפצע קשה. מדוע עכשיו חזרת כשקראת את הקטע הזה בפני בית המשפט שף דר סיפו? Ich weiß es nicht. Ich weiß nur eines, dass ich ab jetzt überhaupt dazu nicht mehr Stellung nehmen werde und keine Frage mehr beantworten werde, weil ich diese gesamten Dokumente als nicht wahr und nicht gegeben und nicht korrekt ansehe, aus den Gründen, die ich erklärt habe. אני מבקש לבית המשפט. אני אינני יודע זאת, אני רק יודע דבר אחד, כי מעתה לא אנקוט עוד עמדה ולא אענה עוד לכל שאלות, כי אני רואה את כל המסמכים האלה לבלתי אמיתיים ולבלתי נכונים ולבלתי הוגנים מן הסיבות אותן פירטתי. על שאלות אתה תוסיף לענות עד שאשחרר אותך ממתן תשובה. Herr Vorsitzender, jawohl, ich bin auch bereit, aber ich habe das Gefühl, dass ich hier so lange gebraten werde, bis das Rumsteak eben gar ist. Aufgrund einer Sache, die so voller Unzulänglichkeiten sind, wie dies ja haarscharf beweisbar ist. כן, אדוני אב בית הדין, כן, נכון אהיה לכך, אולם יש לי הרגשה כי מתקנים אותי כאן עד אשר הנתח הוא מבושל, וזאת על סמך עניין שהוא מלא כל כך ליקויים כפי שאפשר להוכיח זאת. אפשר להפסיק כאן האוזנר? כן, כבוד. הפסיק עכשיו ל-20 דקה.
אותם להרצה ומוריד אותם אחרי זה. כל הכיסאות. הרי הם בסדר. הם בסדר. אני כבר יושב על המיטה. הם כיסאות בסדר. כן, תמשיך. באחת הישיבות הקודמות, כשדיברנו על בעיית ריכטר-קילינגר, אמרת שאתה רוצה להצביע עוד לבית המשפט על איזה מסמך המבהיר את פרשת היחסים. אתה זוכר? Jawohl, Herr Generalstaatsanwalt. המסמך בידיך? כן, אדוני היועץ המשפטי. Jawohl, ich habe sie zur Hand. אתה רוצה כן, להצביע המסמך עליו? כאן אצלי. איזה הוא? Jawohl. כן. Es sind zwei Dinge. Einmal die Urkunde und einmal den Reitlinger. נעזוב את רייטלינגר, נדבר על המסמך. אלה שני דברים, קודם המסמך וגם מובאה מספר רייטלינגר. מהי המובאה במסמך?
In der Aktennotiz Richters vom 23. Januar 1942, Staatsanwalt Nummer 1225, Arabisch 2, heißt es: Ich kam auf die Besprechung mit dem stellvertretenden Ministerpräsidenten am 12.12.41 zurück, in welcher Antonescu meinen Vorschlag, die Auswanderung von Juden aus Rumänien künftig hin zu unterbinden, zustimmte. Ich informierte ihn, dass in der gleichen Angelegenheit der Chef der Sicherheitspolizei und des SD von sich aus den Berater davon in Kenntnis gesetzt hätte und so weiter. Womit ich darauf hinweisen möchte oder wollte, dass Richter unmittelbar mit dem Chef der Sicherheitspolizei und des SD in diesen Fragen verhandelte. קודם כל, ישנו תרשימו של ריכטר בשובו משליחותו ב-23 בינואר 1942. זהו מסמך אשר מספרו השוטף המקורי 1225, אני מצביע על הפסקה השנייה. שם כתוב כי הוא נפגש עם ממלא מקומו של ראש ממשלת רומניה ב-12 לדצמבר 41, וכי השיג את הסכמתו של אנטונסקו להפסקתה המיידית של הגירת היהודים. נאמר שם להלן: הודעתיו גם ומסרתי לו כי מעצמו ומאליו הודיע ראש משטרת הביטחון והאסד כדבר הזה ליועצו, לבראטר המטפל בענייני יהודים. עד כאן המובאה. אני למד מתוך כך ומצביע על הקשר הישיר והבלתי אמצעי אשר היה בין ריכטר ובין ראש משטרת הביטחון והאסד. הדוח הזה הגיע אליך כמובן. Dieser Bericht kam auch an mich, jawohl. דין וחשבון זה הגיע גם אליי, כן. אז עכשיו נראה איך זה באמת היה. אני מראה לך קטע מתוך מה שהכתבת לזסן. תסכים איתי שגם פה יש 3 תיקונים בכתב ידך. פעם אחת תיקנת את המילה וייזונגן למיינונגן, ופעם אחת במקום אוך כתבת שפייטר, ופעם למטה כתבת במקום סנוביזמוס שוביניזמוס. זה הכל בכתב ידך. נכון? כל התיקונים האלה נמצאים בעמוד הזה בכתב ידך. כן, זה נכון. זה נכון. עכשיו תקרא בבקשה את הקטע שסימנתי לך בסוגריים. Richter kam einige Male nach Berlin und beschwerte sich, dass ihm von Killinger ein Maulkorb vorgebunden würde, weswegen er persönlich käme, da er es schriftlich nicht berichten kann. Das ist ein halbes Dutzend Mal geschehen, weil ich Richter befahl bzw. mit der Meinung versah, immer dann, wenn er mit seinen Sachen nicht klarkommen konnte, wenn es sich um grundsätzliche Meinungen handelte, sich ins Flugzeug oder auf die Bahn zu setzen, um zu mir zu kommen und mir zu berichten. So wie ich Richter kannte, verband er Angenehmes mit dem Nützlichen, weswegen es auch ein halbes Dutzend Mal wurde. Killinger war scheinbar in Bukarest ein Herr, der sehr autoritär schalten und walten wollte, der sich mit jedem, auch mit Richter, sehr gut vertrug, solange er Richter an einem der Stränge seines Fahrzeuges angebunden wusste. Da haben die Leute alle Freiheit, die ihnen aufgrund ihrer Dienststellung zustanden. Wenn sich nun der Gesandte Killinger über mich beschwert, so muss ich dem entgegenhalten, dass der Gesandte Killinger in Bukarest fern seiner Heimat nicht wusste, wie die Karten gemischt und gespielt wurden. Er konnte es nicht wissen, dass wöchentlich mindestens einmal der zuständige Legationsrat des Auswärtigen Amtes bei mir im Vorzimmer aufkreuzte und um eine Besprechung mit mir nachsuchte. Und das war einige Jahre Rademacher und später von Tatt. Ja, weiter bitte. Wenn der Gesandte Killinger nun sagt, dass er sehr brav alle Briefe über das Auswärtige Amt an die Sicherheitspolizei und das SD leitete, er es aber umgekehrt bemängelt, so tut er der SIPO und dem SD hier bitter Unrecht, was ihm infolge seiner allgemeinen Dummheit verziehen sein mag. Er konnte es nicht wissen, dass das Amt 4 mit dem Auswärtigen Amt einen viel engeren Konnex hatte, als wie schriftliche Noten hin und her zu jagen.
und er konnte es nicht ahnen, dass die berufenen Sachbearbeiter des Auswärtigen Amtes sich mit dem Mann der SIPO, über den er sich so ungnädig ausdrückt, sich mindestens wöchentlich einmal an einen Tisch setzte und die Sache besprach. זה אמרת, נכון? Ja, aber es ist sachlich nicht richtig. Und zwar kann ich die sachlichen Unrichtigkeiten aufzählen, wenn es gestattet ist. אבל אמרת זאת. Herr Präsident, ich habe hier bei diesen ganzen Angelegenheiten eifrig dem Wein zugesprochen. Wenn ich heute gefragt werde, ob ich das gesagt habe, so muss ich dem entgegenhalten, dass ich beispielsweise vorhin Sachen gelesen habe, wo nur das Wörtchen kein in ein oder nicht ausgelassen wird, schon ist der Sinn ein anderer. האם הקטע הזה מצלצל לך כיוצא מפיך? סגנון שלך וגם התוכן. Jawohl, das muss ich sagen, das ist selbstverständlich, kann ich das, will ich auch gar nicht ableugnen, dass ich gesprochen habe. Ob es nun wortwörtlich so ist, das kann ich nicht sagen. Ja. Aber der Sinn und das Allgemeine ist zutreffend. So. תרגום המובאה. ריכטר בא לברלין פעמים אחדות והתאונן על כך שקילינגר חוסם לו את פיו ועל כן הוא מופיע אישית כי אינו יכול למסור דין וחשבון על כך בכתב. זה קרה אולי כחצי תריסר פעמים מפני שפקדתי על ריכטר, או יותר נכון נתתי לו את ההוראה שכל פעם אם לא ישיג הבהרת העניינים שלו, אם המדובר הוא בדעות עקרוניות, יתיישב לו במטוס או ברכבת ויופיע אליי וימסור לי דין וחשבון. עד כמה שהכרתי את ריכטר, ידע לקשר את הנעים עם המועיל, ועל כן הגיע מספר הביקורים האלה לחצי תריסר. מסתבר שקילינגר היה בבוקרשט אדון אשר ביקש לשלוט ולמשול כבשלו, ואשר הסתדר יפה עם כל אדם, גם עם ריכטר, כל עוד ידע את ריכטר רתום למרכבתו. במקרה כזה היה לאנשים כל החופש אשר הגיע להם על יסוד עמדת השירות שלהם. אך אם בא הציר קילינגר ומתאונן עליי, מוכרח אני לטעון כנגדו שלא ידע הציר קילינגר בבוקרשט הרחק ממולדתו כיצד משחקים בקלפים וכיצד פני העניינים בבית. לא יכול היה לדעת כי בכל שבוע מופיע לפחות פעם אחת הלגציונסרט המוסמך של מיניסטריון החוץ אצלי בחדר ההמתנה ומבקש להתראות עמי. במשך שנים אחדות היה זה רדמאכר ולאחר מכן פון טאדן. ואם אומר אתה הציר קילינגר שהוא כמו ילד טוב מעביר את כל המכתבים באמצעות מיניסטריון החוץ אל משטרת הביטחון ואל ה-SD וכי לא כן נעשה בכיוון ההפוך, אזי עושה הוא עוול למשטרת הביטחון וה-SD, עוול גדול אשר אפשר לסלוח לו עקב טיפשותו הגדולה
כללית. הוא לא יכול היה לדעת כי משרד 4 יש לו קשר הדוק הרבה יותר עם מיניסטריון החוץ מאשר היה מצריך שליחת פתקאות כתובות אנה ואנה, ולא יכול היה כלל לחלום על כך שעובדי המדור המוסמכים במיניסטריון החוץ נפגשים לפחות פעם אחת עם איש משטרת הביטחון אשר עליו הוא מתבטא בצורה כל כך חסרת חסד, מתיישבים איתו לפחות פעם אחת אל שולחן אחד ודנים בעניינים. עד כאן המובאה, שאלת היועץ המשפטי, האם זה נכון? תשובת הנאשם. כן, אבל מבחינה עניינית זה אינו נכון. לא, השאלה הייתה, אמרת את זה. סליחה, השאלה הייתה, אמרת זאת. התשובה, כן, אבל מבחינה עניינית זה אינו נכון. אני יכול למנות את אי ההתאמות הענייניות אם יותר לי הדבר. שאלת אב בית הדין, אם אמרת או לא אמרת, תשובת הנאשם. אני נעניתי בחריצות לדרבונו של היין, אבל כפי שכבר ראינו עד כאן, יש והמילה לא קין עין, אם היא חסרה, יכולה לשנות את כל המובן. שאלת אב בית הדין בשנייה, אבל האם לפי תוכן הדברים והסגנון אלה דבריך שלך? תשובת הנאשם, כן. עליי לומר שדיברתי כדברים האלה, אבל אינני יודע אם אמרתי כך מילה במילה, אבל לפי התוכן זה נכון. כן. עכשיו תפתח באותה החוברת שלפניך את עמוד 291, וגם בו תמצא כמה תיקונים בכתב ידך. תראה למשל שם בכמה שורות תיקונים שלך, נכון? נכון? Jawohl. כן. טוב, אז עכשיו תואיל לקרוא את הקטע אשר סימנתי לך באותו עמוד. Am 13. März 1942 fand eine Besprechung zwischen Herrn Eichmann, einem Herrn Wetzel vom Ostministerium und einem Herrn Rademacher in dieser Angelegenheit statt. Es wurde beschlossen, eine Warnung an Antonescu zu geben, diese Maßnahmen zu unterlassen. Können Sie sich erinnern? זה זסן אומר לך, נכון? הוא מצטט לך ממשהו. Jawohl. כן. Er hat irgendwoher zitiert. עכשיו התשובה, לקח את בבקשה, זה מאיזשהו מקום. עכשיו תקרא. Ja, natürlich. Ich hätte mich natürlich dagegen gewehrt, Juden auf Gebiete bringen zu lassen, die sowieso unter unserer Kontrolle standen. Denn meine Aufgabe war es ja gewesen, sie frei zu machen, soweit es die Ostgebiete waren. Soweit es die Ostgebiete waren, hätte es mir egal sein können. Dazu waren ja die Einsatzkommandos da, über die ich nicht verfügen konnte. Aber auch diese Gebiete waren selbstverständlich für mich tabu, insofern ich nicht zulassen konnte, dass von einer Stelle, wo ich gewissermaßen die Kontrolle hatte, nach dort Juden abtransportiert wurden. Die Welt, wo ich gewissermaßen die Kontrolle hatte, nach dort Juden abtransportiert wurden. Die Welt war groß genug Die Welt war groß genug gewesen, sie mussten nicht in die Gebiete kommen, die wir kontrollierten. Das entspricht auch, was in diesem gegnerischen Buch steht. Die Deportierungen wurden fortgesetzt, aber einen Monat später hat Eichmann an Rademacher die Mitteilung gegeben, er werde Sicherheitsmaßnahmen treffen, dass diese Deportierungen in den Bug aufhören. זה שוב מהמילה דס עד aufhören, זה אומר לך זסן, נכון? Jawohl, das ist vorgelesen. ועכשיו תשמע. כן, זה מסתבר. כך, עכשיו תקרא הלאה את התשובה. Ja, das entspricht ganz meinen Linien. Ich werde doch nicht Juden aufnehmen in ein Gebiet, wo ich froh bin, dass es judenfrei ist. Insofern kam wohl Rademacher und bat mich um Rat, denn Rademacher war im Gegensatz zu von Dadden ein Mann, der etwas bequem war und der sich auch seine Sache ein bisschen bequem machen wollte und froh und dankbar war, wenn er von mir den ungefähren Text
für die Verbalnoten bekam, die er dann nur noch in den diplomatischen Stil umzuformen brauchte, und die Sache war dann erledigt für ihn. אמרת את הדברים האלה? Ich muss wieder dasselbe sagen, ich weiß es nicht. Als Grundsatz muss ich sagen, wie ist denn diese Sache überhaupt zustande gekommen? Es war nicht wichtig gewesen. Ich hätte auf jede Antwort sagen müssen, wie ich das im Anfang tat. Ich weiß es nicht, ich kann mich nicht erinnern. Daraufhin hat mein Co-Autor Sassen selbstverständlich gesagt, da kann man kein Buch zusammenbringen. Also habe ich mit der Fantasierei angefangen, weil wir übereingekommen sind, die Sache eben zu schildern, wie man sie sich ungefähr zusammengebraut hat. Denn darauf kam es ja an und sollte es in dem Buch ankommen, nämlich den Zeitgeist von damals zu schildern. Und so habe ich meine Person x-beliebig und wie es gerade kam, zusammengemengt mit anderen. Die Hauptsache ist, dass die Materie als solche herauskommen sollte. Das war, und deswegen muss ich sagen, kann ich mich nicht identifizieren, weil es ja ein Unterschied ist, ob ich bei einer journalistischen Arbeit mitgeholfen habe, die längst nicht fertig ist, oder ob es sich um amtliche Dokumente handelt. So ist auch zu verstehen, dass ich keinen großen Wert darauf gelegt habe, auf irgendwelche besonderen Kleinheiten und Feinheiten. Ich habe mich dann hingesetzt und habe die Korrekturfahnen geschrieben. Auch die Korrekturfahnen sind nicht so, dass das ein amtlicher Niederschlag ist. Das habe ich nun gesagt und getan. Da konnte ich mich ja gar nicht entsinnen. Und ein Buch soll interessant werden, hat man mir gesagt, und das sehe ich auch ein. Und es soll vor allen Dingen auch den Zeitgeist, die Tatsachen, die Angelegenheiten wiedergeben. Ich wusste von jedem Dorf einen Hund, den kannte ich, um es mal sprichwörtlich zu sagen. Und das überall ein bisschen gewusst, zusammen fabuliert und zusammengesponnen, ergab eben diesen Niederschlag hier. כן, זה הכל יפה מאוד. טוב, עכשיו פה יש הרבה מה לתרגם. בבקשה. תרגום המובאה. ב-13 במרס 42 התקיימה ישיבה בעניין זה בין מר איישמן ואיזה אדון בשם וצל ממיניסטריון המזרח ובין מר רדמאכר. הוחלט להפנות אל אנטונסקו התראה שימנע מביצוע הצעדים, מנקיטת הצעדים האלה. תוכל לזכור זאת. עד כאן שאלתו של זסן. תשובתו של איישמן בכתבי זסן, כן כמובן הייתי צריך כמובן להתנגד לכך, להתיר הבאת יהודים אל שטחים אשר עמדו בין כה וכה בפיקוחנו, כי תפקידי היה מן הסתם לשחרר אותם. עד כמה שהיו אלה שטחי המזרח, לא היה אכפת לי כמובן, לכך היו קיימות עוצבות המבצע אשר לא יכולתי לתת להן הוראות. אולם גם שטחים אלה היו כמובן חרם לגביי, באשר לא יכולתי להתיר כי יעבירו לשם ויגרשו לשם יהודים ממקום אשר הייתה לי עליו במידה מסוימת, היה לי במידה מסוימת הפיקוח עליו. העולם היה גדול למדי, לא היה צורך שיגיעו אל שטחים אשר אנו פיקחנו עליהם. וכאן שוב שאלתו של זסן. זה גם עולה בקנה אחד עם מה שכתוב בספר העוין הזה. המשיכו בגירושים, אולם כחודש ימים לאחר מכן הודיע איישמן לרדמאכר כי ינקוט באמצעי ביטחון להפסקת הגירושים האלה אל הבוג. תשובת איישמן דאז, כן, זה תואם בהחלט את הקו שלי, הרי אין אני עומד לקלוט יהודים אל שטח שאני שמח לגביו כי טוהר מן היהודים. כנראה שבכך בא רדמאכר אליי וביקש את עצתי, כי רדמאכר בניגוד לפונטדן היה איש
שהיה קצת נוח, ואשר רצה גם לעשות לעצמו את החיים נוחים, והיה שבע רצון ומכיר טובה אם קיבל ממני פחות או יותר את הנוסח לאיגרות הבלתי רשמיות שלו, אשר היה עליו עוד אז להלבישן סגנון דיפלומטי, ואז היה עניין גמור לגבי דידו. עד כאן המובאה. שאלת היועץ המשפטי, אמרת את הדברים האלה? תשובת הנאשם. כאן עליי שוב לומר את אשר אמרתי לפנים. בעצם אינני יודע. מבחינה עקרונית הייתי צריך לענות שם לזסן בכל מקום, שאינני יודע איך קרו הדברים, שאינני זוכר, אבל אז אמר לי זסן שכך אי אפשר לכתוב ספר, כך לא יצא ספר מעניין. עליי היה אם כן להפעיל קצת את הדמיון שלי, וזאת עשיתי. רציתי בעיקרו של דבר לתאר את רוח הזמן, את הצייטגייסט, באותו ספר, וכך לא היה חשוב לי אם מבלבל אני את אישיותי שלי עם אישים אחרים. חשוב היה שיתקבל החומר כשלעצמו. כך הוא אמר לי וכך גם הסכמתי איתו. על כן אינני יכול בעצם להזדהות בצורה רצינית עם אמרה זו או אחרת כי באמת שלי היא. זאת עבודה עיתונאית, אפילו כעבודה עיתונאית היא לא הושלמה, אבל גם אילו הושלמה לא הייתה כלל וכלל זהה למסמכים רשמיים רציניים האומרים את האמת בכל פרט ופרט. ולכן גם לא ישבתי לעשות תיקונים קטנטנים, כי אם ישבתי לכתוב את גיליונות התיקון וההגעה האלה. ולא הייתי יכול לזכור פרט ופרט. כאמור, הוא אמר לי על הספר להיות ספר מעניין, וגם הסכמתי זאת, ראיתי והבינותי את נקודת המבט שלו. רציתי להכניס את רוח הזמן, ומכל פרשה להכניס משהו מן האמת, אם לומר זאת בניב קלוקל. בכל כפר הכרתי איזשהו כלב אחד. תסכים איתי שזסן קרא באוזניך ספרים ומסמכים וביקש תגובתך עליהם. כך נהלו השיחות במרביתן. Ich habe keine Zeit und keine Gelegenheit gehabt, nicht einmal 5 Minuten die Sache zu verfolgen oder zu studieren. Ich habe das aufgenommen, beeinträchtigenderweise, und habe darauf geantwortet. לא היה לי זמן, אפילו לא הייתה לי הזדמנות של 5 דקות לעיין בדבר, לעקוב אחריו, אני פשוט עניתי ואמרתי. אתה אינך עונה לשאלתי, ייתכן שהתגובה הראשונה בלי שבודקים את הדבר היא דווקא האמיתית. שאלתי היא, האם נכון שברשותו של זסן היו ספרים ומסמכים שהוא היה קורא באוזניך וביקש ממך שתסביר לו? Urkunden nicht, Bücher. מסמכים לא, ספרים כן. טוב. עכשיו, אתה חשבת שהספר הזה יהיה ספר אשר יכלול עובדות אשר אנשים שנמצאים בחיים יכולים בקלות להכחיש אותו, כמו למשל רדמאכר, שיכול היה בקלות לזרוק לך חזרה שאתה משקר? Die Überlegung wurde gar nicht gemacht. Zum Beispiel Tatten war ja überhaupt nicht ein einziges Mal, so viel ich weiß, auf meiner Dienststelle gewesen. Das nur als Beispiel. שיקול זה בכלל לא עלה בליבי. הנה למשל לא היה פונטדן אפילו פעם אחת אצלי במשרד, זה רק בדרך משל. Das war auch nicht wichtig gewesen. Aber wichtig war, dass man den Zeitgeist schilderte. Ich habe zum Beispiel, ich weiß es nicht wo, an irgendwelchen Stellen habe ich Sachen, die mir erzählt worden sind, als Erlebnis geschildert, weil mir mein damaliger Co-Autor, also Sassen, sagte, das sei interessanter. Das habe ich auch eingesehen, dass das interessanter ist, wenn man es als gewissermaßen als Augenzeuge bringt. Und das ist auch erlaubt gewesen, soviel ich weiß, weil es eine gewisse schriftstellerische Freiheit ist und das Geschehen als solches ja nicht verfälscht. אני, עליי לומר שזה לא חשוב. חשוב היה לתאר את רוח הזמן.
וגם יש כמה מקומות, אינני זוכר בדיוק היכן, אשר בהם סיפרתי דברים אשר סיפרו לי אותם כדברים אשר קרו איתי. כי כך גם אמר לי החברי לחיבור הספר, שככה יהיו הדברים מעניינים יותר אם מספר אני את זאת כעד ראייה. ואני גם מבין לרוחו, אני חושב שזה נכון וזה גם לא חשוב כל כך, כי יש הרי חופש מסוים אשר מתירים לכל המחברים, ושם לא חשוב שאדם יספר בדיוק מה שהיה, אלא שהספר יהיה מעניין. טוב. תפתח בבקשה באותה חוברת שאתה מחזיק בעמוד 278. או סליחה, אני מבקש סליחתך, 318, 319. אתה רואה פה בשני העמודים תיקונים בכתב ידך. ב-318 הוספת שורה שלמה למעלה. ב-319 הכנסת שינויים בטקסט, נכון? Jawohl. טוב, אז עכשיו תקרא מ-318, 319 את הקטע שסימנתי לך. Ich war einmal auf einer Fahrt vom Osten nach dem Westen und da komme ich durch irgendein Lager und in diesem Lager hatte Globoschnik Vernichtungen durchgeführt oder wurden später durchgeführt, ich weiß es nicht mehr. Im Generalgouvernement Ostdistrikt Lublin, Treblinka, Fragezeichen, einen Obersturmführer war der Lagerleiter. Es war ein kleines Lager. Wie die vernichtet haben, das weiß ich nicht. Nicht mit Gas. Dort in diesem Lager hatte der Obersturmführer einen Panzerspähwagen. Aber der lief auf Ketten, sehr nieder. Nun habe ich mich im allgemeinen Lagerbereich damit herumgefahren. Im unmittelbaren Lagerbereich? Und bin im unmittelbaren Lagerbereich damit herumgefahren. Ich habe ungefähr eine Stunde gebraucht, bis ich das Ding selber gut lenken konnte. Durch diese eine Fahrstunde habe ich dieses Lager sehr gut im Gedächtnis zurückgehalten. Und ich komme wieder einmal nach Lublin und da sagt mir der Hauptsturmführer von Globoschnik, Höfle, wir saßen am Kamin und da erzählte mir Höfle die Geschichte des Lagers Treblinka. Eines schönen Tages hatte sich ein SS-Angehöriger des Lagers in der Lagerschneiderei eine Uniform anpassen lassen. Und hinter den Uniformen, die da in Arbeit standen, stürzte ein Jude hervor und erschoss diesen Angehörigen mit seiner während der Anprobe abgelegten Pistole. Daraufhin wurde wie auf Kommando der Wachposten, der auf einem erhöhten Ausguck war, erstürmt und getötet. Es wurden einige andere SS-Angehörige getötet, deren Waffen man sich bemächtigte. Der SPW wurde in Aktion gesetzt von den Juden mit dem Spähwagen, nicht wahr? Spähwagen, möglich, ja. Wurde in Aktion gesetzt von den Juden und mit den Maschinengewehren die Wachen beschossen. Und nachdem so und so viel Bewachungspersonal umgelegt wurde, hatte ein großer Teil dieser inhaftierten Juden durch Flucht das Weite gesucht. Ein Teil davon fiel den Tretminen, die auf einer gewissen Seite des Lagers lagen, zum Opfer, und den übrigen Rest fand man dann mit Ausnahme weniger Einheiten durch eine Großaktion, die dann im Laufe von wenigen Stunden gestartet war. Das fällt mir ein beim Lesen des Schreibens von Globoschnik an Reichsführer. Das fällt mir ein beim Lesen des Schreibens von Globoschnik beim Reichsführer einige Eiserne Kreuze beantragt. Das war ein Lager, das als Arbeitslager anzusehen war. Sie sehen es schon recht deutlich, dass ja auch eine Schneiderei tätig war. Denn das eigene Bewachungspersonal ließ sich dort ihre Uniformen neu ändern oder schneidern. Es kann sich also hier nicht um ein Vernichtungslager gehandelt haben, sondern um eine Art KZ. Und diese Geschichte kann so Ende 42, 43 gewesen sein. Es war also Majdanek. Haben Sie das gesagt?
Die Historie habe ich erzählt, selbstverständlich, denn sie ist mir in etwa heute noch bekannt. Aber man sieht schon hier, ich weiß es selber nicht, welches Lager es war. Hier sage ich Treblinka, zum Schluss sage ich, es war Majdanek. Also so wie es hier steht, so haben Sie es gesagt. Das weiß ich nicht, ob es so gesagt wurde, wie es hier steht, aber die Historie als solche ist mir sogar heute noch in etwa in Erinnerung. Sehr gut. תרגום המובן. הייתי פעם באיזו נסיעה מן המזרח למערב, ואז אני עובר לי באיזה מין מחנה, ובמחנה הזה היה גלובוצ'ניק מבצע השמדות, או שבוצעו לאחר מכן השמדות, אינני זוכר עוד. זה היה בשטח הממשל הכללי מזרח, מחוז לובלין, טרבלינקה, בסימן שאלה. אוברשטורמפירר אחד עמד בראש המחנה, היה זה מחנה קטן, כיצד השמידו שם אינני יודע, לא בגז. שם באותו מחנה היה לאוברשטורמפירר הזה, הייתה לו מכונית משוריינת אבל המכונית הזאת הייתה כזחל על שרשראות, נמוכה ביותר. ואז אני בקרבתו הקרובה של המחנה נסעתי לי אנה ואנה, בערך כשעה עד שידעתי היטב לנהוג במכונית הזאת. עקב נסיעה זו שנמשכה כשעה, זוכר אני היטב את המחנה. והנה מגיע אני עוד שוב פעם ללובלין, ואז אומר לי ההאופטשטורמפירר של גלובוצ'ניק, שמו הפלה, אנחנו ישבנו אל האח, והוא מספר לי הפלה את הסיפור של המחנה טרבלינקה. יום בהיר אחד הלך איש אס מאנשי המחנה אל המתפרה למדוד מדים חדשים. ומאחורי המדים שעסקו בתפירתם מתפרץ פתאום יהודי אחד, יורה בו באיש אס זה והורג אותו באקדחו אשר הניחו בשעת מדידת המדים. מיד לאחר מכן, כמו לפי פקודה, הסתערו על המשמר אשר עמד על נקודת תצפית גבוהה, הרגו את המשמר, הרגו גם אנשי אס אחדים, השתלטו על הנשק שלהם, הפעילו את המכונית המשוריינת ובמכונות העירייה ירו במשמרות, ולאחר השכיבו כך וכך אנשי משמר, נמלט חלק גדול מן העצירים היהודים האלה וברח. חלקם נפל קורבן למוקשי הדריכה אשר בצד מסוים של המחנה, והאחרים נמצאו כמעט כולם, פרט ליוצאים מן הכלל מעטים ביותר, במבצע רבתי אשר הוחל בו תוך שעות אחדות. בזאת נזכר אני כשאני קורא את מכתבו של גלובוצ'ניק אל הרייכספירר, אשר בו הוא מציע הענקת אותות צלב ברזל אחדות. זה היה מחנה אשר היה מחנה עבודה, היה לראות בו מחנה עבודה. אתה רואה את זה כבר די באופן ברור, שהרי הייתה גם מתפרה פעילה בו, כי אנשי המשמר עצמם נתנו שם מדים לתפירה או לחידוש. זאת אומרת שהמדובר לא יכול להיות במחנה השמדה, אלא במעין מחנה ריכוז. יש להניח שסיפור זה היה
בסוף שנת 42-43. אם כן, זאת הייתה מיידנק. שאלת היועץ המשפטי, האמרת זאת? תשובת הנאשם, כן, את הסיפור הזה סיפרתי, עד היום הוא זכור לי, אבל כבר מתוך גוף המובאה רואים שאינני זוכר אפילו איזה מחנה זה היה. בהתחלה אני אומר שזה טרבלינקה ובסוף שזה מיידנק. שאלת היועץ המשפטי, אבל האם אמרת אז את הדברים כפי שהם כתובים כאן? תשובת הנאשם, כן, אני חושב שפחות או יותר כך אמרתי אותם, כי הסיפור זכור לי עד היום הזה. אתה יכול להגיד לי מי זה הפלה? Höttl. הפלה. Höfle. Höfle, ja, das habe ich inzwischen genau festgestellt. Das ist der Adjutant von Globoschnik gewesen. כן, הפלה, זה בינתיים קבעתי בדיוק, יכולתי לקבוע זאת, זה היה שלישו של גלובוצ'ניק. וכאשר סיפרת לנו שהיית במיידנק, מתי זה היה שהיית במיידנק? In Majdanek, ich bringe diese Namen durcheinander, weil ich nicht oft dort gewesen bin und keine geografische Vorstellung habe. Ich habe gesagt, dass ich glaube eher, dass ich in Treblinka gewesen bin, weil ich gelesen habe, dass in Treblinka diese Bahnhof-Attrappe gewesen ist. Und ich habe den Bahnhof gesehen, also schätze ich, muss es Treblinka gewesen sein. אני מערבב את השמות האלה כי לא הייתי שם פעמים רבות ואין לי מושגים גיאוגרפיים ברורים. סבורני שהיה זה טרבלינקה כי ראיתי את המתקן הזה של תחנת רכבת אשר קראתי עליו ואני מניח על כן שהמדובר הוא בטרבלינקה. המילה הייתה טראפל. Attrappe. Bahnhof Attrappe, Oma. bahnhof הטראפל זה מתקן רכבת, האם זה יהיה התרגום הנכון? בימוי של תחנה. בימוי, זהו. סליחה, אני לא שמעתי בדיוק. כן. אני חשבתי שאמרת בית משפט שהיית במיידנק. אז טוב, אתה יכול לתקן זאת. מתי היית אם כן בטרבלינקה? Ich muss dazu sagen, dass ich die Namen selbst damals nicht gewusst habe. טוב, אבל Und wie מתי weniger היית heute. באותו מחנה שאתה זוכר שביקרת באחד מהם? אם זה מיידנק או טרבלינקה, או כל העניין הזה, מתי היית שם? Das muss den Feststellungen, die ich getroffen habe, muss das im Sommer, vielleicht auch im Herbst, ich weiß es nicht genau, 42 gewesen sein. Ich weiß es aber nicht genau, weil ich die Daten aus den Büchern, die mir hier zur Verfügung gestanden sind, entnommen habe. לומר זאת לא יכולתי כבר אז, לא ידעתי היטב את השמות. אבל לפי הקביעות, לפי הנתונים, יכול להיות שהיה זה בקיץ או בסתיו, שנת 42, אך אינני יכול לומר זאת בדיוק, כי אני קובע זאת על יסוד עובדות שלמדתי מן הספרים שהועמדו כאן לרשותי. עכשיו אני מגיש לך חוברת אחרת, תראה בעמודים 277, 278, תיקונים רבים מאוד בכתב ידך. נכון? Es ist keine größere Anzahl, es sind einige Korrekturen hier zu sehen, jawohl. לא? זה לא מספר גדול ביותר, יש כאן תיקונים אחדים, כן. אני חושב לפחות כ10, לא? בשני העמודים האלה. In beiden Seiten, ich habe Okay. nur die eine Seite gesehen. בשני העמודים, אני רק התבוננתי בעמוד אחד. טוב, Jawohl, ungefähr 10 Verbesserungen. טוב. כן, אז עכשיו בערך כ10 תיקונים. תקרא בבקשה את הקטע המתחיל בעמוד 277 במילים inwieweit hatte. זאתי שאלה שהוצגה לך. Inwieweit hatte ich als Referent des Dezernates 4W4 des Gestapo-Amtes, soll es heißen, Ja. überhaupt mit dem KZ zu tun gehabt? Erstens, bis zu dem Zeitpunkt, wo das Gestapo-Amt
auch Einzelfälle zu entscheiden hatte, bis ungefähr Ende 1941, denn dann kam der Befehl, summarisch zu handeln, und ab dieser Zeit, wo der Führerbefehl zur physischen Vernichtung erging. Während der ersten Zeit waren vom Reichsführer, beginnend mit der Zeit, als noch die ersten KZ erstanden, jedenfalls zu der Zeit, wo die späteren großen Leute noch klein waren, da haben sie bereits schon einige Richtlinien aufgestellt, die dann zum Teil weiter ausgearbeitet wurden, übernommen wurden, zum Teil auch aufgehoben wurden. Es ergab sich hier eine Liste förmlich für die Maßnahmen, die zu ergreifen sind, wenn ein Jude sich der rassenschänderischen Beziehung namhaft gemacht hat, bei der Gestapo, wenn er den Devisenschmuggel nachging und so weiter. Vergehen also auf den verschiedenen Lebensgebieten des deutschen Volkes. Da waren Anordnungen ergangen, diese Anordnungen standen schon da oder wurden vom Reichsführer immer wieder ergänzt, ausgebaut oder widerrufen. Es hat wenig gegnerische Formen gegeben, die zu bearbeiten waren, wo sich der oberste Chef sich so in die Details persönlich hineinkniete, wie gerade in die Judenangelegenheiten. Es genügte, wenn irgendjemand, ein Gauleiter oder sonst XY, bei einem Anlass, sei es bei einem gemeinsamen Essen, den Reichsführer ansprach, darauf ist er eingegangen und hat persönlich seine Anordnungen gemacht, die sich vielleicht sogar im Gegensatz setzten zu denen, die er vorher erlassen hatte. Andere Sachen waren gesetzlich geregelt. Die Gestapo oder die Polizeileitstelle schrieb nun an das Gestapoamt, der Jude XY hat XY gemacht, es wird nun vorgeschlagen, ihm den KZ zu überstellen. Ich, der Leiter der Stapostelle, der bitte Leiter der Umweisung. Stapostelle, bitte um Weisung. Diese Sache kam nun zu mir. Mein Regierungsamtmann Wörn oder einer meiner meiner Polizeiinspektor Möss, wie der andere hieß, weiß ich nicht mehr. Die bearbeiteten nun diesen Fall, sahen nach, geht das in Ordnung, kann der Jude eingeliefert werden in das KZ oder reicht es nicht aus? Gut, Einweisung ins KZ gemäß dem Erlass vom Reichsführer vom XY. Rückschreiben an die Stelle, laut gemäß Erlass des XY wird der Jude XY... Jetzt ist dieser Brief nicht von 4B4 vom Amtschef nach der Staatspolizeileitstelle München zu ausgelaufen, dass die nun veranlasst wären, den Juden nach XY zu überstellen, sondern dieser Briefentwurf ist jetzt an das Schutzhaftdezernat abgegangen, im Amt 4. Dem stand vor ein Regierungs- und Kriminalrat. Der hat jetzt nun entweder selbst unterschrieben oder vom Amtschef und hat nun die nötige Anweisung nach unten gegeben. In der Regel ist es dann später so gelaufen, durch die zentrale Registratur des Amtes 4, sämtliche solche Schreiben, die von Nachgeordneten oder auch von vorgesetzten Stellen, die das Gestapoamt anliefen, sofort durch den Registraturgehilfen in das Fach des Schutzhaftdezernates gegangen und nicht in das Fach 4B4, sodass dieser Mann diese Anfrage zuerst bekommen hat und dann diese Geschichte so behandelt hat, wie es auch meine Sachbearbeiter behandelt hätten und ich oder mein ständiger Vertreter lediglich mitzeichnen musste. Das heißt also, die Unbedenklichkeit signieren musste. Ja, bitte weiter. Weiter. Das Schutzhaftdezernat konnte nicht sachlich entscheiden, das war nur eine verlängerte Registratur gewesen. Deswegen hat man ja auch dort keinen Regierungsrat hingesetzt, sondern nur einen Regierungs- und Kriminalrat. Er gehörte aber nicht zur höheren Laufbahn, soll es heißen. Ja. Ich war natürlich mit in erster Linie verantwortlich. Ich musste auch die Sache prüfen lassen durch meinen Sachbearbeiter, unter welchen Gesichtspunkten der Jude eingeliefert werden kann und nicht eingeliefert werden darf. Es wurde später aus Einfachheitsgründen so geregelt und wir brauchten nur noch zu zeichnen, denn es waren ja Dutzende von Fällen gewesen. Ja. Haben Sie das gesagt? In dieser Form weiß ich nicht, ob ich das gesagt habe. Es ist zum Teil sachlich, sogar richtig und zum Teil ist es unrichtig. Das kann ich dazu sagen.
Ich habe es ja zum Teil sogar selbst hier ausgesagt, wie es sich zugetragen hat. Und die sachliche Richtigkeit ergibt sich aus den amtlichen Akten. ניסיון לתרגום המובאה. באיזו מידה הייתה לי בכלל יד במחנות הריכוז בתור ראש המחלקה 4ב4 במשרד המשטרה החשאית הגסטאפו? ראשית, עד לאותו מועד אשר בו היה על משרד הגסטאפו להחליט גם במקרים בודדים, זאת אומרת סוף 1941, כי אז באה ההוראה לפעול בקצרה, ומאז אותו זמן נתקבלה פקודת הפיורר להשמדה הפיזית. במשך הזמן הראשון היו מטעם הרייכספירר, כשמתחילים עם הזמן אשר עוד קמו מחנות הריכוז הראשונים, מכל מקום בזמן אשר האנשים שלאחר מכן היו לגדולים עוד היו קטנים, אז כבר ניסחו קווי יסוד ואושיות הנחיה אשר לאחר מכן פותחו ועובדו עוד יותר והמשיכו בהם, ובחלקם אף בוטלו, כך שנתקבלה רשימה רשמית לצעדים הננקטים אשר יש לנקוט בהם, כשלמשל נתפס יהודי בכלכלת עלבון הגזע ויחסים הנוגדים את טהרת הגזע, ושמו נודע לגסטאפו, כשעסק בהברחת מטבע זר וכן הלאה. דהיינו, עבירות בשטחי החיים השונים של העם הגרמני. לעניינים אלה היו תקנות אלה כבר היו קיימות, או שהיה בא הרייכספירר ומשלים אותן, מפתח אותן, או אף מבטל אותן. היו דברים מעטים ביותר בפרשת אויבים אשר היה מקום לטפל בהם, ואשר בהם נכנס הראש לפני ולפני הפרטים במידה כזאת כי בענייני היהודים. די היה לו שירמוז לו לרייכספירר בשעת סעודה משותפת לי או מישהו שהוא גאולייטר או איזה פלוני אחר על מקרה כלשהו, ומיד נכנס הרייכספירר לעניין ונתן את הוראתו האישית ביותר, אשר עמדה גם לפעמים בניגוד לאותן הוראות שהוציא לפני כן. בדברים אחרים הייתה הסדרה חוקית. כתבה למשל הגסטאפו או מתחנת משטרת המדינה אל משרד הגסטאפו: היהודי פלוני עשה דבר אלמוני, מציעים להעביר אותו אל מחנה הריכוז, ואני מנהל התחנה של משטרת המדינה מבקש הוראה. עניין כזה היה בא אליי והיו מטפלים בזאת הרגierungsamtmann ורן שלי או אחד
המפקחים המשטרתיים שלי, מוס, או אינני זוכר עוד מה היה שמו של השני, היו מטפלים בפרשה הזאת, היו בודקים אם זה בסדר, אם אפשר להעביר את היהודי הזה למחנה הריכוז, או אם זה לא מספיק לכך. טוב, העברה למחנה הריכוז בהתאם לצוו של הרייכספירר מיום פלוני אלמוני. לכתוב בחזרה אל תחנת המשטרה ההיא, בהתאם לצו של פלוני אלמוני, אז היהודי פלוני אלמוני, נקודה, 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 נקודה. עכשיו, המכתב הזה מ4ב4 לא יצא מראש המשרד אל תחנת המשטרה המדינית מünchen, אשר הייתה צריכה להעביר את היהודי למקום פלוני, אלא שטיוטת מכתב זה הלכה אל מחלקת משטרת החסות במשרד 4. שם עמד בראש איזה רגierungs- und Kriminalrat. איש זה היה עליו לחתום בעצמו, או שהחתים את ראש המשרד ונתן רק את ההוראה המתאימה כלפי מטה. בדרך כלל הלך הדבר לאחר מכן באמצעות הארכיון המרכזי של המשרד 4, וכל המכתבים האלה אשר הגיעו אל משרד המשטרה המדינית החשאית, הגסטאפו, מרשויות נמוכות או אפילו מרשויות גבוהות יותר, הועברו מיד על ידי עובדי הארכיון אל תיבת המחלקה למעצר חסות, ולא אל תיבת המחלקה 4ב4, כך שאיש זה קיבל את הפניות כראשון וטיפל בסיפורים כאלה ממש כאילו היו מטפלים אנשי המדור שלי, והני או ממלא מקומי הקבוע היה עלינו רק לתת חתימה נגדית, זאת אומרת לאשר את אי ההתנגדות. המחלקה למעצר חסות לא יכלה להכריע הכרעה עניינית. היה בכך רק טיפול ארכיוני מוערך יותר. על כן לא הושיבו שם רגierungsrat, כי אם רק אדם בדרגת רגierungskriminalrat. ואיש זה לא נמנה עם הפקידים הבכירים. אני הייתי כמובן אחראי במקום ראשון. עליי הייתה גם החובה לדאוג לכך שיבדקו את הפרשה, שיעשו זאת עובדי המדור שלי ויראו אם אפשר או אם אי אפשר להעביר את היהודי הזה ובאיזו נקודה. לאחר מכן הסדירו את הדברים למען הייעול והפשטות, והיה עלינו רק עוד לחתום, כי היו אלה כמובן עשרות מקרים. שאלת היועץ המשפטי, אמרת זאת? תשובת הנאשם, אם אמרתי זאת במילים אלה אינני יודע עוד, אבל התוכן בחלקו נכון מבחינה עניינית ובחלקו אף איננו נכון. אבל בחלקו הרי כבר העידותי עליו, היועץ המשפטי, בחלקו, כן. הנאשם, זה גם מסתבר מתוך המסמכים הרשמיים. טוב, אנחנו מתקרבים לסוף בעניין זה, יש לי עוד שתי מובאות. באותו עניין יש גם הרבה תיקונים בעמודים 246, 247. תסכים איתי שתיקונים רבים, ביניהם גם תוספות ממש בכתב יד של מילים רבות. למשל המילים Ich weiß die genaue Referatbezeichnung nicht mehr
זה אתה כתבת. אינני זוכר עוד את ציון המחלקה המדויק. נכון. Jawohl, aber ich frage mich, das sind Teile, für die ich überhaupt keine Gewähr übernehmen kann, weil ich es nicht weiß. Warum fragt man mich nicht zu Teilen, wo die Korrekturfahnen vorliegen? Es sind insgesamt 200 Korrekturfahnen hier. Das wäre wenigstens etwas genauer und etwas, sagen wir mal, nachprüfbarer. Diese Sachen kann ich ja überhaupt nicht einmal nachprüfen, weil die Fehlerquellenmöglichkeiten zu gewaltige sind, abgesehen von den Umständen, die ich vorhin geschildert habe. זה כבר שמענו הכל. כן, אבל אלה הם החלקים אשר אינני יכול לקבל לגביהם כל ערבות, אינני יודע מדוע אין נותנים לי את אותם הקטעים אשר בהם ישנן הגהות תיקון, יש כ-200 הגהות תיקון כאלה, שם אפשר להבין את הדברים ביתר דיוק, הדברים ניתנים לבדיקה, כאן אינני יכול כלל לבדוק את הדברים, וזאת אני אומר עוד בנוסף להסתייגות שכבר הבעתי באשר לשגיאות הכלליות. טוב, עכשיו לאחר כל ההסתייגויות תואיל לקרוא את הקטע שסימנתי לך המתחיל במילה דמית. Jawohl. כן. Damit fiel für den Schutzhaftdezernenten bei uns im Amt 4. Ja, es ist nur aus dem Zusammenhang gegriffen, deswegen habe ich mir erlaubt zu sehen, was davor steht. Ja. כן, זה רק בלי הקשר, לכן הרשיתי לעצמי לראות מה כתוב לפני כן. כן. Jawohl. טוב. Damit fiel für den Schutzhaftdezernenten bei uns im Amt 4, das war das Referat 4a und so weiter. Ich weiß die genaue Referatsbezeichnung nicht mehr. Das ist in Ihrer Handschrift. Das ist Diese meine Worte, ja? Handschrift, jawohl. זה בכתב ידך, כן? כן. Ja, bitte weiter. 4b4, das war die Unterabteilung meines Referates gewesen. Ich hatte die Unterabteilung 4b4a und 4b4b. Das ist ein Kauderwelsch, dieser ganze Satz. War also... Was war A? Was war A. A? Der eine 4b4a war der Regierungsrat Suhr. Das stimmt auch wieder nicht, wie ich festgestellt habe. Und nach seinem Abgang Regierungsrat Hunsche. Und 4b4b war Günther mit Personalunion. Personalunion seiner Eigenschaft als mein ständiger Vertreter. Ja. 4b4a war die Feststellung der Volks- und Staatsfeindlichkeit, die Aberkennung der deutschen Staatszugehörigkeit, Beschlagnahmung des Vermögens, das heißt also die Staatspolizeileitstelle X beantragte an das Reichssicherheitshauptamt gemäß einer Durchführungsverordnung der ... Reichspräsident zum Schutz für Volk und Staat, die Feststellung der Volks- und Staatsfeindlichkeit für den Juden Y, nicht nur für Juden, es war ja der Kreis, der dieses Gesetz des ... umfasste, ein Gesetz, das später noch erweitert wurde durch Zusatz und Zusatzerlass. Die Feststellung der Volks- und Staatsfeindlichkeit und die Aberkennung der deutschen Staatszugehörigkeit und danach kam dann automatisch, wenn alles stimmte, die Beschlagnahme des Vermögens. Und dieser Betreffende konnte das KZ oder die Reichsgrenze längst verlassen haben. Er konnte aber auch, da er noch im Reichsgebiet gerade eben in dem Verwahrsam der Polizei übergegangen sein. Nun hat die Staatspolizei genau im Einzelnen geschildert, warum sie diesen Antrag auf Feststellung auf dem Dienstweg gibt, unter ausführlicher Begründung, warum dieser Namensträger unter dieses Gesetz zu fallen habe und so weiter. Da war in der Regel mit der Abschrift des Vernehmungsbogens, mit der Abschrift der Vernehmungsbogen beigefügt, oder es war in einem Schreiben diese Vernehmungssache fast vollinhaltlich wiedergegeben. Was der bearbeitende Sachbearbeiter, diese Sachen wurden nur von, diese Sachen wurden nur von Juristen bearbeitet. Diese Sachen wurden nur von Juristen. Nur von Juristen bearbeitet, mit dem Rahmenpersonal, das diesen Juristen zur Verfügung stand. Und zwar immer ein Regierungsrat und als Leiter
ein Assessor. Als Suhr Regierungsrat war Hunsche Assessor. Als Hunsche Regierungsrat wurde, kam ein Assessor, da habe ich einen Kreis gemacht mit einem 38er, Ziffer Ja. 38, also Fahnenkorrektur 38. Ja? Hinzu ein Rheinländer und die hatten nun ihr zuständiges Personal. Es war eine routinemäßige Arbeit. Ja. Haben Sie das gesagt? Ich werde den Inhalt gesagt haben, aber man sieht schon den Kauderwelsch hier, der dann zusammengebraut worden ist. So ist es immer. Es ist hier nun, ist mir diese Sache nicht aufgefallen, ein Wörtchen, ein oder kein, ein Wörtchen nicht ausgelassen oder falsch dazugegeben, ergibt einen völlig anderen Sinn. זה חל על ראש המחלקה זה חל על ראש המחלקה למעצר חסות אצלנו במשרד 4. זאת הייתה המחלקה 4א וכן הלאה, אינני זוכר עוד את הציון של המחלקה. הערת היועץ המשפטי, התוספת הזאת היא בכתב ידך, לא כן? תשובת הנאשם כן. 4ב4 זאת הייתה הספרה של מחלקתי שלי, כי לי היו המדורים 4ב4א, 4ב4ב. הערת הנאשם זה לשון כעור ומשובש, לשון תרגום. האחד, 4ב4א, זה היה הרגierungsrat זור. הערת הנאשם זה כבר בלתי נכון, אני כבר יכול להעיר זאת. הלאה. ולאחר שיצא מן המשרה היה זה regierungsrat הונשה, ו4ב4ב זה היה גונטר באיחוד אישי בתפקידו כממלא מקומי הקבוע. 4ב4א היה המדור לקביעת עובדת האיבה לעם ולמדינה. שלילת הנתינות הגרמנית, חילוט הרכוש, זאת אומרת תחנת משטרת המדינה הפלונית הציעה הצעתה והפנתה אותה אל המשרד הראשי לביטחון הרייך בהתאם לתקנת ביצוע של הרייכספרזידנט להגנת העם והמדינה, הציעה לקבוע את המעמד של אויב העם והמדינה. ליהודים, זאת אומרת לא ליהודים, הרי זה היה בתחום החוק של כך וכך שהוא חל בכך, נכלל בכך, חוק אשר לאחר מכן עוד הורחב על ידי תוספת ועל ידי צו תוספת. קביעת מעמד אויב העם והמדינה ושלילת הנתינות הגרמנית באה לאחר מכן כתוצאה אוטומטית מכך, אם הכל היה כשורה, גם חילוט הרכוש. יכול היה איש זה כבר לעזוב מזמן לפני כן את מחנה הריכוז או אפילו את שטח הממלכה, וייתכן גם שלא, ייתכן שהיה עוד בשטח הממלכה ונמצא בדיוק במעצר המשטרה. אם כן, תיארה משטרת המדינה בדיוק כל פרט ופרט, מדוע היא מציעה הצעה זו בדרך השירות, הצעה לקביעת מעמד זה, תוך הבאת נימוקים מפורטים מדוע יחול חוק זה על איש פלוני. בדרך כלל גם הוסיפו להצעה זאת את השאלון בדבר חילוט הרכוש, או שהיו בגוף המכתב מוסרים כלשונו את עניין החקירה הזאת. מה שעובד המדור המתאים של העניינים האלה עתה רק על ידי משפטנים טיפלו בזאת. בסגל המסגרת הזה, אשר עמד לרשותם של המשפטנים,
זאת אומרת תמיד רגierungsrat אחד ואססור אחד כמנהל. כשהיה סור רגierungsrat היה הונשה האססור. כשהיה הונשה לרגierungsrat בא איזה אססור בוס. הערת הנאשם, כאן ציינתי בעיגול קטן את הציון בספרה 38, ללמדך שיש כאן גיליון הגהת תיקונים. היה זה איש מחבל הריין, ואלה היה עליהם אם כן את הסגל העובדים המתאים והמוסמך. הייתה זאת עבודה שגרתית. שאלת היועץ המשפטי, האמרת זאת? תשובת הנאשם, כן, לפי תוכן הדברים אמרתי זאת, אבל אפשר כבר לראות מלשון תרגום זה המשובש והכעור שלא ייתכן כי כך אמרתי אותם, וזה היה תמיד כך, חוזר ונשנה. יש לך מילה עין המשתבשת במילה קין, וכל התוכן הוא אחר, אם כך או אם כך היא הגרסה הנכונה. יש לך מילה nicht, אשר כשהיא חסרה משתנה כל תוכן המשפט, הוא מתקבל מובן אחר לגמרי. כן. עכשיו בשלב זה אני עוד אבקש אותך לקרוא את האפיון, החרקטריסטיקה שנתת לעוזריך. זה מצוי בסליל 25 שיש בו הרבה תיקונים בכתב ידך, גם בעמודים שמהם אבקש בך לקרוא. תסתכל למשל בעמוד 226 למעלה, זה נמצא לפניך. זה הקטע האחרון, מר האוזר? כרגע כן, אדוני. הוא ארוך? הוא ארוך? לא, לא, זה 3 קטעים קצרים מאוד. טוב, טוב. אני מצטער אם אני צריך לגרום לאריכות הדברים, לדעתנו יש לזה חשיבות. אז תראה, ב-226 יש למעלה תיקון שלך, ב-227 יש למטה תיקון שלך, תוספת מילים, נכון? וגם לפני זה ב-221, נכון? בעמוד 223 כתובים 2 מספרים של הערות שעשית, 27, 28. כל זה נכון. Es gibt sogar auf 222 Korrekturen von einer fremden Handschrift, wie ich eben sehe. כן, בעמוד כן, זה כאן. 222 מופיעים אפילו תיקונים בכתב יד זר. אף פעם לא אבקש ממך להיות אחראי על תיקונים של כתב יד זר. רק על התיקונים שלך. עכשיו תקרא ב-226 למעלה 4 שורות שכתבת על גינטר. כן? Eine Sekunde, bitte. רגע כץ, בבקשה. Denn Günther personifizierte die Härte. Und ein Weichling wie Wislicenny und auch Krummey behagten Günther nicht. Günther ist einmal halb totgeschlagen worden von der Landespolizei. Da haben Sie etwas hineingeschrieben. Ja, da habe ich etwas, aber das kann ich nicht lesen. Das ist Thüringischen, nicht wahr? Ah, Thüringischen, jawohl, Ja. das kann sie. Von der thüringischen Landespolizei. Ich lese nur während, über während ist was drüber geschrieben. Während der Machtergreifung. Vor der Machtergreifung. Ah, vor der Machtergreifung. Mit Ihrem Handschrift doch. Und ja, ich ist nur nicht durchgekommen hier. Ja, bitte. Und saß dann mehr in Gefängnissen, als er in Freiheit lebte. Ja. על גינטר כתוב כאן כי
גונטר סימל בעצמו את הקשיחות ולא נעמו לחיקו אנשים כקרומאי וכביסליצני אשר היו אנשים רכי לבב. הוא כמעט ונהרג במכות שספג מאת משטרת המדינה בטירינגיה עוד לפני עלייתו של היטלר לשלטון, ואחר כך בילה את מרבית ימיו בבתי כלא ולא בחופשי. טוב, עכשיו בעמוד הקודם למטה נתת חרקטריסטיקה לויסליצני, קרומאי, אברומאי, טרישטה. אתה רוצה לקרוא את זה בבקשה? 225, letzter Absatz, ja? Ja, ja. Wisliceni, Krumai, das soll wahrscheinlich Abromeit heißen, Adoleit. Ja. Richter waren Leute, die ich erst überzeugen musste oder versuchte sie zu überzeugen, die nicht alles hinnahmen, wie es befohlen war. Das eine Wort ist nicht lesbar. Die immer noch ein, wenn oder ein Aber hatten, was nicht nur mich, sondern auch meinen ständigen Vertreter Günther in Berlin zum Überdruss verstimmte. Günther selber, den ich in diesem Fall als Zeugen anrufen muss, wird es mir bestätigen. Er selber in Einzeldurchführungsmaßnahmen, mit denen er ja betraut war, dass er, es ist nicht lesbar, GR, mit diesem Personenkreis große Schwierigkeiten hatte. Und wenn ich jetzt so recht bedenke, muss ich Ihnen sagen, dass Wisliceni ihm den Dulder und Erleider nie sympathisch gegenüberstand. כן. Was? נתרגם את זה. רגע. In? מה זה היה? יש לכם? עם dem Dulder, כך כתוב? Das ist durcheinander, hat keinen Sinn, dass Wisliceni ihm, dem Dulder und Erleider, nie sympathisch gegenüberstand. Was hat sollte keinen Sinn. sein? Es ist sinnlos, denn es heißt, muss ich Ihnen sagen, dass Wisliceni ihm, also Günther, dem Dulder und Erleider, Günther war ja kein Dulder und Erleider gewesen, nie sympathisch gegenüberstand. Das hat die Schreibkraft wieder durcheinander gemurkst, irgendwie nicht wahr? המובא, ויסליצני, גרומייד, כנראה שהכוונה כאן לאברומייד, אדלייד וריכטר היו האנשים אשר היה עליי תמיד לשכנעם או לנסות לשכנעם, כי לא השלימו עם הכל כפי שצווה, אשר הייתה להם תמיד עוד הערה בצורת אילו, אולם, אבל, דבר אשר הרגיז לא רק אותי כי אם גם את ממלא מקומי הקבוע גונטר בברלין. גונטר עצמו עליי לקרוא לו שיעיד על כך בפרשה זאת, הוא יאשר לי, הוא בעצמו בענייני ביצוע של הדברים היחידים אשר הוטלו עליו, היו לו תמיד קשיים גדולים עם חוג אנשים זה. ואם אני כך חושב עכשיו, עליי לומר לך שוויסליצני מעולם לא סימפט אותו את הסובל והסובלן הגדול. לשאלת השופטים והיועץ המשפטי, מסביר הנאשם כי אין כאן כל היגיון באמת, כי ויסליצני בוודאי ובוודאי לא היה האיש הסובל והסופג עלבונות. לא, גונטר, לא ויסליצני. סליחה, שגונטר ודאי לא היה האיש הסובל הגדול, להפך כאן שוב עשתה הכתבנית בלבול אחד גדול. טוב, עכשיו שני הקטעים האחרונים האלה שקראתי באוזניך, האם אמרת אותם או משהו קרוב לזה? Ähnlich mag es schon gelautet haben, aber wenn ich das so lese, überhaupt die ganzen Absätze, dann kann ich mich des Eindrucks nicht verwehren, als würde ich
Josef Filzers Briefe oder eine andere Ludwig-Thoma-Geschichte lesen. In diesem Genre ist das irgendwie, kommt mir das irgendwie vor. Dazu kommt die sachliche Unrichtigkeit. Es ist ein Versuch eines Menschen nach langen Jahren Abschaltung auf einmal irgendwie krampfhaft etwas zusammenzustoppeln und zusammenzubauen, damit es irgendwie zu einem Buch befördert wird. טוב. קרוב לזאת אולי כן, אבל כשאני קורא כאן את כל הנאמר, אז נדמה לי שאני קורא את מכתביו של יוזף פילצר או איזה עניין אחר, פרי דמיון. יש כאן... של לודוויג תומה, הוא אמר, כן. כן, לודוויג תומה זה הומוריסט בווארי עד כמה שידוע. תודה. יש כאן טלאי על גבי טלאי אשר מבקשים לקשר דברים שאין להם קשר כדי ליצור איזשהו ספר מעניין. יש לי פה שאלה לנאשם, שאלת ביניים. איפה נמצא גונטר עכשיו? Das weiß ich nicht, wo sich Günther befindet. Ich habe keinen von den beiden Günthers nach dem... לא, גונטר זה, מדבר על גונטר זה שאתה אפיינת פה. זאת אינני יודע היכן נמצא גונטר עכשיו. לא ראיתי איש משני הגונטרים לאחר המלחמה. Das weiß ich nicht. Ich habe mich wiederholt nach ihm erkundigt, habe aber nirgends eine Auskunft gehört, habe nicht gehört, dass er tot ist und habe auch nicht gehört, dass er lebt. Möglich ist, dass er lebt, denn ich habe nirgends gehört, dass er tot ist. Mehr kann ich nicht sagen darüber. פעמים רבות ביקשתי להיוודע על מקום הימצאו של גונטר. לא קיבלתי כל ידיעה. לא שמעתי אם חי הוא, לא שמעתי אם מת הוא. אפשר להניח כי הוא חי, כי לא שמעתי על מותו. אני רוצה עוד לשאול את הנאשם. Als Sie vorher sagten, das hat man zusammengestoppelt, ja? Ludwig Thoma. Bitte? Das hat man zusammengestoppelt, haben Sie gesagt, ja? Ich weiß nicht, was ich sage, aber das würde auch hinpassen. Nein, ich habe das Wort von Ihnen gehört, das habe ich nicht erfunden. Zusammen, wenn ich das stimmt auch. Ken? Ken. Wer hat das zusammengestoppelt? Das ist von verschiedenen Köchen ist das zusammengestoppelt worden. Ich habe dazu gesagt. Sassen hat dazu etwas gesagt. Die aufnehmende Kraft hat das einfach in die Maschine reingeschrieben. Und so kommt dann zum Schluss so ein Gebilde heraus. שאלת אב בית הדין, כשאמרת קודם לכן טלאי על גבי טלאי, שאלת הנאשם, טלאי על גבי טלאי, אינני זוכר אם בדיוק אמרתי טלאי על גבי טלאי. אב בית הדין, כן, אבל אני שמעתי מפיך טלאי על גבי טלאי. מר מימון קורא את המקור, טלאי על גבי טלאי. ובכן, שואל אב בית הדין, מי הדביק טלאי על גבי טלאי זה? הנאשם, אלה היו טבחים רבים אשר בישלו את תבשיל הטלאי על גבי טלאי הזה. אמרתי, אני דברים... אולי עוד שאלה אחת. טוב. זסן הוסיף משלו וגם הכתבנית עוד הוסיפה משלה. כן. וכך נתקבלה התשובה. כן. אני שאלתי אותך... רגע, הוא עוד רוצה... לא, אני שאלתי אותך על גונטר מפני שאתה מסתמך פה על עדותו שהוא יוכל לאשר את הדברים הקודמים. ואתה ענית לי שאתה חושב שהוא חי מפני שלא שמעת שהוא מת. Ich kann beides annehmen und da ist das eben so mit hineingeschrieben. פה בדברים לזסן הנחת שהוא חי, שהוא יכול לאשר את דבריך. הנחת. Ich meine das so, falls er leben würde, würde er das bestätigen müssen. עכשיו אז... אני יכול להניח את שתי האפשרויות. מה שכתבתי שם, התכוונתי שאילו חי יכול היה לאשר זאת. חשבתי שקיבלת איזה ידיעות שהוא חי. Nein, nicht eine einzige. לא, אף לא ידיעה אחת. שאלתי הנוספת היא בנוגע למולר. מה אתה יודע על מולר? חי או מת?
habe verschiedentlich versucht, mir Gedanken darüber zu machen. Ich wurde auch gefragt deshalb. Ich habe Müller zum letzten Mal gesehen, bevor ich nach Tirol abrücken musste. Ich habe nie wieder etwas gehört. Ich habe Verschiedenes gelesen und habe mir gedacht, dann zum Schluss, dass er in der Reichskanzlei gefallen ist. Das war meine Annahme. In Argentinien hörte ich, dass es möglicherweise so ist, dass Müller nach Russland gegangen sein könnte. Und da wurde ich befragt. Nun habe ich eine völlig unmaßgebliche Meinung, denn ich bin da nicht orientiert, wie sich Müller verhalten hat zur Umsturzzeit, denn da habe ich ihn ja nicht gesehen, sodass ich persönlich nichts weiß. Ich neige aber der Annahme, dass er sich das Leben genommen hat. Wohingegen ich gefragt worden bin von einem Beamten bezüglich Müller, und da habe ich wieder geschlossen, wenn man sich lebhaft nach einer Person erkundigt, vielleicht liegen Indizien vor, dass er doch noch lebt. Das sind meine persönlichen Überlegungen gewesen, die aber auf keine irgendwelche Grundlage basieren können, die von Authentizität wäre. אני ניסיתי לחשוב מחשבות באשר למולר זה, אף שאלו אותי שאלות. אולם אני ראיתי את מולר לאחרונה לפני שהיה עליי לצאת בכיוון טירול. מאז לא שמעתי עליו דבר. קראתי שהוא נפל אולי ברייכסקנצלאי. לאחר מכן בארגנטינה קראתי כאילו עבר לשטח ברית המועצות. שם שאלו אותי עליו, אבל אינני יודע לומר דבר, כי אינני יודע מה היה יחסו, מה הייתה התנהגותו בימי המהפכה. אני מכל מקום לא ראיתי אותו, ואני נוטה אישית להנחה שהוא התאבד. מאז שאל אותי פקיד על מולר זה, ומשאלה זאת למד אני שמתעניינים בו עדיין. אם מתעניינים בו, יש בכך אולי רמז לעובדה שמניחים כי עודנו חי. אני על כל פנים את מחשבותיי רק חשבתי לי כהנחות וכהשערות, ללא כל יסוד עובדתי. כן. טוב, עכשיו הקטע האחרון במסגרת זאת. תעבור לדף הקודם, 223. שלושה קטעים כבודו, קראנו שניים. יש גם קטעי משנה, אני מבין. טוב. תעבור לעמוד 223 אצלך, השורות האחרונות. תראה, קודם בעמוד הזה דובר על ויסליציני, אברומייד וקרומייד, ואתה אומר משהו על כל השלושה למטה, נכון? על הדרי. תואי לקרוא לנו מה שאמרת על כל השלושה. בסוף עמוד 223. זה מסומן שם, כן? תקרא את השורות האחרונות המתחילות במילים alle diese drei. Alle diese drei waren das Gegenteil von mir. Friedfertige, gute Bürger. Alle drei waren stolze, fröhliche Uniformträger. Alle drei liebten es nicht allzu sehr, echauffiert zu werden. Sie machten alle gern ihren Dienst, soweit es nicht an Überstunden heranragte. Und alle drei ließen die 5 gerade sein, wenn man ihnen nur die persönliche geheiligte Ruhe ließ. טוב. שלושה אלה היו ההפך ממני, אזרחים טובים שוחרי שלום, שלושתם היו אנשים נושאי מדים עליזים וגאים,
אף אחד משלושתם לא רצה להתחמם יתר על המידה. שלושתם שירתו ברצון רב כל עוד לא היה המדובר בשעות נוספות. ושלושתם הניחו הכל על מקומו בשלום, אם רק הניחו להם באופן אישית. זאת אמרת? רגע, 5 גרדה זה קצת יותר מאשר להניח. זאת אומרת, לעצום עין גם למשהו. תודה. אמרת את הדברים האלה, או כיוצא בהם. Ich werde nicht gesagt haben, sind im Gegensatz zu mir friedfertige Bürger, weil ich der Annahme war und bin, dass ich stets ein friedfertiger Bürger gewesen bin. אני אינני חושב שאמרתי כי היו ההפך ממני אזרחים טובים שוחרי שלום. אני תמיד הנחתי ומניח שהייתי אף אני אזרח טוב שוחר שלום. Denn wäre ich kein friedfertiger Bürger gewesen, dann hätte ich sicherlich nach Art der Raudis ganz andere Beispiele gegeben, von denen man berichtet haben כי würde. אלמלא הייתי אזרח טוב שוחר שלום, הייתי עושה נוסח הפרחחים דברים אחרים לגמרי, אפשר היה לספר עליהם. כן, אבל מלבד המילים האלה שאתה מסתייג מהם, זה תוכן הדברים שאמרת, נכון? Es mag sinngemäß richtig sein, ich weiß ja nicht, was ich gesagt habe um jene Zeit. ייתכן והדברים נכונים לפי תוכנם, הרי אינני יודע מה אמרתי באותה תקופה. עכשיו גמרנו. עד כאן, כבודו. אני עובר אחרי הצהריים לחקור את הנאשם בענייני הונגריה ועושה מאמץ לסיים היום. טוב מאוד. נפסיק עכשיו הישיבה הבאה היום אחרי הצהריים בשעה 3:30. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a
fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.